כן, שאלה. אוקיי, מה קרה לכבד או מה קרה לכבד? אתה מתחיל מהשאלה הכי קשה על ההתחלה, יאללה. אוקיי, אנחנו דיברנו על היש מאין. יש מאין. כן. עכשיו, אוקיי, הבנו פחות או יותר את זה ש... שתי שאלות יש לי לגבי העניין הזה. א', בשביל שיש יהיה מאין, או עין יהיה, לא משנה, צריך שיהיה שם סוג של רצון. קודם כל רצון, חוץ מהחיבור. שיש שם צריך שם סוג של רצון, כי בלי רצון, למה שהוא ישתנה? אוקיי, אנחנו קוראים לזה רצון. קרא לזה איך שאתה רוצה. אוקיי. בעצם, או נשאל את זה הפוך, מה גורם לשינוי? מה זה הדבר הזה שגורם לשינוי? אמרת שתי שאלות, אתה רוצה לשאול על זה? לא. לא, לך באיזה שני היבטים שאתה רצית לשאול, לא? בינתיים זה, יש לי עוד כמה שאלות. תשאל. אוקיי, ו... כי זו אותה תשובה, זה לא משנה. אני משאל לעשות. והדבר הזה שגורם את השינוי, זה לא משנה מה השם שלו, אז אני אגיד אותו עוד מעט, מי יצר את הגורם לשינוי? כן. שזה בעצם לשאול מי יצר... אוקיי. בינתיים. אוקיי. בוא אתן לך, תבין משהו פשוט. אתה אמרת לי קודם, הוא קודם פגש אותי, אמר לי, כאילו, שנכין את התשובות. איזו שאלה זה, אבל התשובה היא תמיד אותה תשובה, זה לא משנה. התשובה לכל השאלות זה של כל אחד. מה זאת אומרת? מה הכוונה? כל שאלה בעולם, כל שאלה בעולם, אחר כך אני אסביר לך את השאלה ואת הכל, אבל כל השאלה בעולם מבוססת על הנחת יסוד. הנחה שמניחה שיש דבר והיפוכו או שני דברים שונים שהם לא אחד. זאת אומרת, יש זה דבר אחד, אין זה דבר אחר, לפני זה דבר אחד, אחרי זה דבר אחר, מה יצר את השינוי בין לפני לאחרי, נכון? כן, בניתוח עצמו שעוד הגענו לזה, עוד לפני שהגענו לזה שהכל אחד. בחקר עצמו. רגע, קודם כל אתה עכשיו שואל את השאלה. השאלה מבוססת על הנחה, הנחת עבודה. הנחת עבודה שאומרת שיש הבדל בין יש לאין, ושיש מתהווה מהאין, ואז אתה שואל איך. איך, למה, זה. זאת אומרת, שלא יצויר שהיית מבין שיש ואין זה בכלל דבר אחד, שזה לא שניים שאחד מתהווה מתוך השני, זה בכלל אותו דבר. שפעם אחת אתה רואה אותו כיש, פעם אחת אתה רואה אותו כאין, אבל זה אותו דבר בכלל, זה ישות אחת. אז לא הייתה לך שאלה, האם זה נכון? אתה יכול להגיד מי אמר שזה נכון, שזה אחד, אבל אתה מבין את המקום? השאלה שלך היא שאלה בתוך זמן. מה זאת אומרת שאלה בתוך זמן? יש לנו לפני מצב ואחרי מצב. אתה שואל, מה יצר את השינוי בזמן, בין הרגעים של הזמן, הסיבה תוצאה? לא. השאלה היא שאלה שנמצאת בתוך זמן. כי אין זה רגע אחד, יש זה רגע אחר. עכשיו, למה אתה אומר שזה לא בתוך זמן? כי אתה אומר, לא, זה לפני הזמן. אין, זה לפני הזמן. יש, זה זמן, נכון? יש זמן, ברגע שיש, זה זמן. יש, זה זמן. אין, זה לפני הזמן. כן. אז אתה אומר, איך מלפני הזמן נוצר הזמן? למה נוצר? איך נוצר, נכון? כן. עכשיו, זה נובע, זה גם נקרא זמן. יש פה הטעיה. למה יש פה הטעיה? כי כשאנחנו אומרים שיש, זה זמן, ואין, זה לפני הזמן, אז כאילו לכאורה על מה אנחנו מדברים, על משהו שנמצא מחוץ לזמן. אבל ברגע שאתה אומר שממנו נוצר משהו, בעצם הכנסת את זה לתהליך ציר זמן חדש, כי אמרת לפני הזמן ואחרי הזמן, זה עוד זמן ביניהם. הזמן שעבר בין האין זמן לבין הזמן, זה גם זמן. מה שאני בעצם בא לומר, כל שאלה בעולם היא בתוך זמן. כל שאלה בעולם, נגיד שאתה אומר משהו, אתה אומר זה אני או לא אני, זה גם בתוך זמן. אני, לא אני, אני, לא אני, זמן. או מקום. יש זה דבר אחד, אין זה דבר אחר, יש מקום שמכיל את היש, מכיל את האין, ואתה אומר, מה יוצר את האינטראקציה ביניהם? אבל מעל הזמן אמיתי ומעל המקום אמיתי, פירושו שאין הפרדות, אין הפרדה בין היש לאין. אין הפרדה בין לפני לאחרי. אתה מבין? שזה אותו דבר. עכשיו, הנושא פשוט, כל תשובה שאני לא אתן לך, אני נגיד, אגיד לך למה? כי אלוהים רצה. מאיפה נוצר הרצון, מה פוטנציאל, לא משנה, איך אפשר להציל לך תשובות. אבל כל תשובה שלא ניתן, תמיד נשאל, במה יצר אתה לפני? במה יצר לפני? במה יצר? כי אם באמת הכל אחד,
אז אתה אומר, אתה נגיד שאלת אותי מי רצה דוגמה, נכון? כן, ולמה? למה יש שינויים? אתה שואל למה? למה יש שינויים? אתה גם פעם שאלת אותי את השאלה הזאת. לא זוכר. אז אני אענה לך. אתה שואל למה? אני אסביר לך למה לא יכול להיות תשובה למה. כי כשהיה כל אחד, לא היה בכלל דבר כזה סיבה. לא היה הפרדה בין סיבה לאין סיבה, זה בכלל היה אחד. אז כשיש סיבה ואין סיבה זה אחד, אז איך אתה מצפה שיהיה למה זה נוצר? אבל זה אחד בכלל. מה הבנת? אנחנו אומרים שבהתחלה הכל אחד. הכל אחד זה אומר מחוץ לזמן, לפני ואחרי זה אותו זמן. יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר. עכשיו, אם יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר, באחדות, אז מה אתה שואל? מה הסיבה? אבל עוד לא היה שם דבר כזה שקוראים לו סיבה, גם הסיבה נמצא. אני רוצה לחזור כנראה, לחבד את העניין הזה של האחד. למה הגעת למסקנה שזה אחד? קודם כל תבין, כל דבר, כל תשובה שלא ניתן, תבין תוכל לשאול מה יצר את ההפרדה, ומה יצר את ההפרדה, ומה יצר את ההפרדה הראשונה. אין לזה פתח מילות. הפתח המילות היחיד זה הבנה. להבין שזה אחד. מה זאת אומרת להבין שזה אחד? להבין שמה שנדמה לך, אנחנו בשפה שלנו חייבים לומר שמה שמהווה את היש זה האין. שההוויה של היש זה האין, בסדר? למה אנחנו חייבים לומר את זה? כי אם אני בראש שלי עכשיו יהיה מחובר לזה שיש ואין זה אחד, אין לנו דו שיח בכלל, לא יכול לדבר איתך כאילו. אם אני אומר יש תשובה ואין תשובה זה אחד, יש הבנה אין הבנה זה אחד, אין לי כאילו יכול לדבר איתך בכלל, זה כאילו אין פה מה לעשות. לכן כשאני מדבר ואני מסביר, אז אני אומר, אתה יודע, ההוויה של היש זה האין. אני כאילו מפריד בין ההוויה לבין הלבוש החיצוני. אבל מצד האמת, זה לא יכול להיות בהיגיון, תבין, לא יכול להיות הפרדה. למה לא יכול להיות הפרדה? כי אם הלבוש, נגיד שאני אומר שהכל אחד, בסדר? הכל אחד. ואז אני אומר לך שזה, מזה מתהווה לבוש. עכשיו, הלבוש עצמו, הלבוש החיצוני, הקליפה במרכאות, במה היא עשויה? גם מההוויה. אין שום דבר בעולם שאין בו הוויה. ואם ההוויה היא כלום, אז הכל חייב להיות כלום. אבל זה לא כלום, יש פה שולחן. אתה מבין? אז יש פה בעיה מאוד רצינית. כי מצד אחד אתה מבין, בוודאות של 100%, שהדבר הזה עשוי מכלום. כי אם בסוף תלך למטה, תגיע לחיבור של מקום בזמן, זה אחד. בסדר? עכשיו, אבל מצד אחד אתה מבין שזה עשוי מכלום, אבל מצד שני, אם זה באמת כלום, אז איך יש משהו? איך זה יכול להיות? זה גם כלום וגם משהו. עכשיו, מה חושבים? אם לא, זה היה כלום ועכשיו זה משהו. אבל זה לא יכול, אבל זה לא הגיוני, זה לא עונה. למה זה לא? כי יש כאלה שאומרים, נכון, השאלה היא איך יכול להיות שמכלום יהיה משהו. יש כאלה שאומרים, לא, פעם זה היה כלום, עכשיו זה משהו. אבל מה זה עכשיו? גם עכשיו עשוי ממשהו. גם עכשיו, השולחן הזה נגיד, הוא עשוי ממשהו, אבל אם הוא כלום בשורש שלו, אז איך הוא נפרד מהקיר? בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, בסוף אתה מגיע לאילוץ. שמצד אחד יש לך נפרדות, לא יעזור שום דבר, יש לך עולם, גם אם נהפוך את זה כמה שרוצים, יש עולם, בסדר? גם אם נגיד שזה חלום, גם אם נגיד שזה אשליה, גם אם נגיד שזה דמיון, אבל קיים. אז מה אם זה אשליה? אבל זה קיים כאשליה. זאת אומרת, איך שלא נסובב, קיים נפרדות. בו זמנית, גם אנחנו מבינים ב-100% שיש אחדות, כי בסופו של דבר תלך למטה, תראה שזה אחד. ולכן, ואז יש לך מלא שאלות. איך נוצר, למה נוצר, מי רצה, למה רצה זה, אוקיי? וכל תשובה שאני אתן לך, אני אשאל עליה עוד שאלה, זה אין איזה תשובה אמיתית. ולכן התשובה היחידה לשאלה הזאת זה ההבנה שזה אחד. מה זאת אומרת הבנה שאחד? זה קשה להבין את זה, כן? אבל אם אתה תהיה מסוגל להבין שכמו נגיד שיש לך מטבע עם שני צדדים, שזה אותו מטבע. אותו מטבע, פעם אתה רואה את זה, פעם אתה רואה את זה. יש אבל הבדל של מקום, פעם את זה, פעם את זה, אוקיי? השאלה שלי נובעת מזה, שאני מבין שהכל אחד, אבל לא מספיק מבין שאת זה. אז אני אסביר לך מה אתה לא מבין. אני אסביר לך. אם אני אבוא בנקודת האחת שכל אחד אני אגל. נסביר לך מה אתה לא מבין. הרבה אנשים מבינים שהכל אחד, ואז לכם שאלה, איך מהאחד נוצר הרבה דברים? הרבה אנשים מבינים שהכל אחד, אבל הם לא מבינים מה זה אומר אחד. הכל אחד, יש אנשים שחושבים שהכל אחד, הכוונה היא שהכל גם אחד. יש נפרדות, וזה גם אחד ברובד כלשהו, ואז בן אדם אומר, איך זה עוזר לי? איך זה נוצר?
עדיין השאלות לא נגמרות. הוא מבין שזה וואלה, אתה יודע, באמת כל המקומות האלה הם אחד. כל הזמנים זה אחד, אבל הוא עדיין אומר, אבל זה לא עזר לי, זה לא פתר לי שום דבר, עדיין יש לי שאלות, איך זה נוצר וכו' וכו'. הכל אחד פירושו, זה לא הגיוני, זה לא מסתדר, אבל הכל אחד פירושו שכל הנפרדות הזאת, כאילו כך טען, כך שולחן נגיד, זה שני הפכים, נכון? כי זה אין סוף, ללא מקום, ללא זמן, וזה מקום וזמן. עכשיו, דחס אותם אחד לתוך השני לדבר אחד. מה קיבלת? קיבלת, מה קיבלת? קיבלת דבר לא מוגדר. שהוא לא מוגדר. כי הוא גם ללא מקום. תחשוב עכשיו, זה תופס מקום וזמן. זה נמצא פה בזמן, משהו מקום וזמן. עכשיו, תחשוב שכרגע הלבוש הוא ההוויה. אל תעשה הפרדה בין הלבוש להוויה, כי כולם עושים הפרדה בין הלבוש, אומרים, כן, יש אלוהים, אבל זה רק הפנימי, אנחנו בחיצוני, ובחיצוני יש רצון. ההוויה עצמה היא, יש להם ביחד. לא, ההוויה, הכוונה ההן, ההן. כשאתה אומר המילה, מה ההפך של הוויה? לבוש, נגיד, נכון? הוויה וקליפה, לבוש. בואו נחלק את זה, מה זה הוויה? זה, מה זה הוויה? לא, אני חושב. מה זה, תראה, אתה מבין מה אתה מתכוון? הוויה זה הדבר שמהווה, מה זה מהווה? הבי, to be, להיות. הדבר הפנימי ביותר, כמו נגיד ה... דוגמה. תגיד, מה דוגמה? לא. תגיד, זה לך עץ ושולחן, אז אתה אומר, מה שמהווה את השולחן זה העץ. אוקיי. אוקיי, אבל הוויה, כשאתה אומר הוויה, אתה מדבר על משהו כללי יותר. הדבר שפנימי, הממלא של הכל, מה ממלא את כל המקום ואת הזמן? כשאני אומר מה ממלא את המקום ואת הזמן, אם זה ממלא גם את המקום וגם את הזמן, זה אומר שהממלא שלהם הוא מחוץ עליהם. אוקיי. Okay. כי הוא אותו אחד שממלא את המקום, אותו אחד ממלא את הזמן, זאת אומרת שהוא לפני המקום והזמן. אוקיי. Okay. מה יש, ממה עשוי המקום? מ-X. ממה עשוי הזמן? גם מ-X. בסדר? עכשיו, ה-X הזה, אולי מ-Y. לא, בסדר, אוקיי, מה עשוי המקום מ-X? מה עשוי הזמן מ-Y? בסדר? כל מה הולכים אחורה, מה עשוי, מה עשוי, מה זה? אוקיי, עכשיו, ה-Y הזה, עכשיו, ה-X שעשוי ממנו המקום, שהוא כאילו ממנו עשוי המקום, הוא בלי מקום, נכון? אם ממנו עשוי המקום, אז הוא בלי מקום. אם לא, אז בסוף תגיע למקום העולם, בסוף תגיד, טוב, ומה עשוי כל השרשרת הזאת? מאין מקום. למה? אז מה זה עשוי? לא יודע. אז אני מגלה לך. תבין, כל דבר, אפילו המקום, הוא שני דברים. הוא לא מחויב המציאות. יש מקום וזמן. הוא לא המהות. אני אשאל אותך שאלה, יש מציאות, נכון? האם המקום שווה המציאות? יש לנו ממד מקום, יש לנו מקום ויש לנו זמן, נכון? יש מקום וזמן? שניהם חייבים להיות ביחד. יש מקום וזמן, נכון? נכון. מה הם? הם חלק ממשהו. חלק מזה מציאות בסדר. האם המקום הוא המציאות? לא, כי יש גם זמן. נכון. האם הזמן הוא המציאות? לא, כי יש גם מקום. אתה יכול להגיד, מציאות שווה מקום. לא נכון, מה עם הזמן? מציאות שווה מקום וזמן. מציאות שווה מקום וזמן. זאת אומרת שהמציאות היא לפני המקום והזמן. נכון. לפני המפץ הגדול, הלך המציאות, שבה אם נוצר מקום וזמן. סתם, בשביל הסיפור. אולי גרגיר, מה לא משנה? לא משנה, הדבר הזה, המקום והזמן הם חלק ממשהו שנמצא לפניהם. לא, רק, הגענו למציאות, אוקיי, המציאות עוטפת בעצם את המקום בתוכה. וממלא. קח את היד הזאת, תחשוב שזה כדור. האוויר שבחדר גם עוטף אותו וגם ממלא אותו. מה זאת אומרת שהוא ממלא? המקום, נגיד שיש לך פה יד, המקום של החדר, נגיד שעכשיו אני, נגיד שאני בחוץ, אני מכניס יד לחדר. כן. האם החדר נהיה יותר קטן? כן. המקום, לא, המקום יושב לך המקום, אה? זאת אומרת, למה? כי המקום הוא גם עוטף את היד וגם הוא ממלא אותו. אוקיי, אוקיי. זה בקבלה קוראים לזה סובב כל עלמין וממלא כל עלמין, הוא גם בתוכו וגם בחוץ. אוקיי. עכשיו, אבל ההוויה הזאת, רגע, זאת אומרת... רגע, חדל לי זאת, חדל לי זאת. יש באלוהים נקרא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. סובב הכוונה מחוץ להכל, okay. אבל מה שמחוץ להכל הוא גם ממלא את הכל. מה שנמצא מחוץ להכל גם חייב למלא את הכל. לא, מישהו יבין? מסבירים.
משהו שמשיך? את בכל קצת. אוקיי. אני מקיף את הכל. אוקיי. והכל בתוכו, הזמן, המקום, כל מה שקיים. כן. אז המקיף הזה חייב להיות גם בתוכו, חלק ממנו, בפני נפרד. הם בתוכו. גם בתוכו. הם בתוכו, לא... המקום והזמן בתוכו. הוא בתוכם. הוא בתוכם, כן. הוא בתוכם? כן, הוא, לא, בתוכם, הכוונה היא שהוא ממלא אותם. זה כמו כדור, שהאוויר של החדר גם עוטף אותו וגם ממלא אותו. בלון, בתוך הבלון נגיד יש כל מיני גורות. עכשיו, יש אוויר בתוך הגור, בתוך ה... פשוט נכנס לכל. תסתכל על האטומים של החדר, יש פה אטומים, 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 אוקיי. עכשיו, האטומים ממלאים. בוא נגיד שגם האוויר הזה, מה זה האוויר? גם אטומים כלשהו? הכל אטומים. אוקיי, אטומים. אז עכשיו, האטומים גם מקיפים את השולחן וגם ממלאים את השולחן. נכון. נכון, אבל פה זה עדיין לא אותו אטום. האטום שפה הוא לא האטום ש... נכון, אטום שני. כי יש להם הבדל של מקום. זה האטומים במקום אחד, זה האטומים במקום אחר. אבל האטום, כי האטומים ממלאים את השולחן ועוטפים אותו. האטומים באופן כללי גם עוטפים וגם בפנים. זה נכון, זה אני מסכים. עדיין לא הבאתי, אבל זה אטומים מסוג אחר. לא, זה לא, סוג, לא אכפנים לסוג, אבל זה אטומים. אטומים. תדמיין שיש אטומים. אטומים ממלאים ומקיפים את הכל. אוקיי. אז מה ממלא ועוטף את הכל? המקום והזמן. אוקיי, אטומים זה מקום וזמן. כל דבר שהוא חובה, זה מקום וזמן. בסוף זה מקום וזמן. מקום כלשהו וזמן כלשהו. גם רצון, מחשבה, תחושה, זה גם מקום. הכל, מקום וזמן. אוקיי. מה עוטף את המקום והזמן? משהו שהוא X ו-Y. נכון. X עוטף את המקום, Y עוטף את הזמן, בסדר? עכשיו, ה-X הזה, שעוטף את המקום, הוא יותר, הוא מחוץ למקום, הוא ללא מקום. נכון. עכשיו, במקרה, גם ה-Y שהוא ללא זמן, וה-Y שעוטף את הזמן, הוא ללא זמן. עכשיו, האם יש הבדל בין X ל-Y? האם יש הבדל בין אין מקום לאין זמן? זה אין בין. זה שווה, לכן אנחנו אומרים, שמה שמקיף את המקום, מה שמקיף את הזמן, זה ישות אחת, זה נקרא כל אחד. הגעת לחלק הקטן ביותר שאי אפשר לחלק אותו. אוקיי. זאת אומרת, מה שאתה אומר, שדרך זה הבנת שבעצם מה שמקיף את הכל... מקיף את הכל. מקיף את הכל. אבל הוא גם בתוכו. כי המקום והזמן בתוכו. תקשיב, אנחנו כאילו בתוך מחשבה של אלוהים, דוגמה. בסדר? זאת אומרת שאתה בתוכו, כאילו הוא ממלא אותך. אתה חושב שכאילו אתה ברובד מסוים אתה לא נמצא. אבל אם העין, זה כנראה מה ש... אם האין עוטף את היש, זה מה שאתה אומר בעצם. כן, את המקום ואת הזמן. אוקיי. זה בעצם היש. שם החיבוש, שם היש, כן, לזה קוראים יש. אוקיי. אם האין עוטף בעצם את זה, אתה אומר שהוא גם מהווה אותו? מה זה מהווה אותו? ממה עשוי? ממה הוא עשוי? כל הבעיה היא שבדעת שתמיד אומרים שמי ברא את העולם. אז אני אומר, אף אחד לא ברא, זה תמיד קיים. בסדר? אבל זה לא תשובה. השאלה, מה זה העולם? לא מי ברא. מה זה מקום? מה זה זמן? לא מי ברא אותו, לא ברא אותו, תמיד קיים. שאלה, מה זה? מה זה מקום? מה זה זמן? זאת אומרת, אני ולא אני. זה נקרא מקום. אני, לא אני. מקום. כן. זמן, אני ולא אני. מה זאת אומרת? מי ברא את האני? מי ברא... לא, השאלה לא מי ברא את האני. שאלה, מה זה אני? מה זה לא אני? משהו שנמצא לפניהם. אתה מבין? יש לך כאילו היררכיה כזאת שבסוף אתה מגיע למשהו שהוא לפני האני. הוא יש ללא אני, יש ללא לא אני. אותו דבר לגבי המקום והזמן. עכשיו, בכל מקרה, הנושא הוא שההוויה... תחשוב עכשיו דוגמה שאנחנו נגיד לפני המקום והזמן. בסדר? אין מקום ואין זמן. אוקיי. אז מה יש בכל זה? עכשיו, אין כל זה. כי אין לנו... כל זה, אין לך. כי אין מקום, כי אין מקום. אז לא חושב מה יש פה לפני העולם, כי אין מקום. אבל במילים שלנו אנחנו חייבים לדבר בצורה של מקום. אז תחשוב שאין מקום ואין זמן. אז מה יש בהכל? מה יש בה? מה ממלא את המרחב האינסופי? אין, כלום. אפילו אין מה להגיד. כלום לצורך העניין, כלום. כי זה אין מקום וזמן אפילו, בסדר? אבל עכשיו, המקום והזמן נמצאים בתוך כלום. רגע, שמעת כלום, גידרת את זה, לא משנה, הבנתי. אתה צריך להבין, המקום והזמן נמצאים בתוך כלום. אתה קולט את זה? המקום והזמן, כל המקום הגדול הזה נמצא בתוך שום דבר. בתוך, אין, בשום מקום. זה כמו איפה אתה נמצא בשום מקום, אתה מבין? כאילו כל המקום כולו נמצא בשום מקום.
עכשיו, זה לא הגיעו לי לכאן, נכון? לא, זה עוד לא אחד, זה עוד לא נקרא אחד, זה עדיין יש מקום, יש אין מקום, אז עוד לא אחד. בואי נתך דוגמה. לא, זה היה החלק הפרדוקסלי, זה היה קושי לתפוס. לא, זה עוד לא פרדוקס. זה, חכה, בואו נסתכל. מקום, כמה גדול המקום? אין סוף, נכון? כמה מקום צריך כדי להכניס מקום אינסופי? לכאורה. אבל לא, למה לא? אם אתה עכשיו חולם חלום, כמה מקום תופס המקום שבתוך החלום שלך? עכשיו. עכשיו מה? נקודה. עכשיו. לא יודע לחמד את זה. לא, נקודה. זאת אומרת שבתוך, שבאדם חולם חלום, בתוך נקודה אחת של מחשבה אנחנו מכניסים מקום אינסופי. אז תבין באנלוגיה, ועכשיו בוא נלך לדבר על זמן. נגיד שבן אדם ישן שינה מאוד עמוקה, אז ממש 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 עמוקה, אז הוא יכול ברבע שעה להכניס אירועים של 70 שנה, שכשהוא מתעורר אומר איך עבר כל זה? איך הספקתי? הרי ישנתי רבע שעה בשעון, איך הספקתי לעבור את כל המאורעות האלה, נכון? זאת אומרת שהוא לתוך רבע שעה של שינה הכניס 70 שנה זמן. עכשיו בנוסף לכל זה, כמה זמן, כמה מקום צריך, או כמה זמן צריך כדי להכניס לתוכו את כל הזמן? רגע, כי מה זה זמן? זמן זה אין סוף. אבל מספיק שיש לך תודעה של רגע אחד, ולתוך תודעה של רגע אחד אתה יכול להכניס אין סוף זמן. אתה יכול כאילו לדמיין את כל הזמן ברגע. אתה לא יכול לדמיין את כולו, אבל הכוונה. מה שאני בעצם בא לומר, שזה מחבר אותך להבנה שהמקום, למרות שהוא נראה לך גדול גדול גדול, הוא נמצא בשום מקום. זה קשה להבין את זה, תבין. לא, אז אני שואל אותך שאלה שמובילה את זה. ורגע, רגע, וזה לא נקרא כל אחד. זה נקרא שיש לנו הוויה שהיא מקיפה וממלאת את המקום ואת הזמן, את הלבוש, את הקליפה, את הצמצום. והכל אחד פירושו שההוויה והלבוש הם אחד. ואז אין לך שאלה. שבית תורה סמך דלת שלי תמיד מדבר עליה בליקוטי מאורן, בחלק א' של רבי נחמן, שם הוא מסביר את הנושא הזה. והוא מסביר שזה השכל הכי גדול בעולם, שאף אחד לא מבין אותו וכו' וכו', והוא אומר לעתיד לבוא, בעולם הבא, אם תהיה ילד טוב, תקבל שכר. מה השכר שתקבל? שתבין את זה. הוא אומר, זה השכר, זה, אם תבין את זה, הסתדרת, זה הכל. זאת אומרת, להבין את זה, זה סוף הסיפור. אז איך אתה מסביר את המציאות? אה? לא צריך להסביר. אני מסביר לך, שנייה אחת, אתה תבין, אם אתה היית מבין את זה, היית משתתק. לא, ברור לי שאם הייתי מבין את זה, אתה משתתק. סתם, אחר כך היית מדבר כמוני. אבל, לא, כי אפשר לדבר. אני נגיד מדבר מתוך שתיקה. אני מבין, ואז אני, מתוך השתיקה אני מדבר. אני בא לומר, זה דבר גדול מאוד, כי זה נגד ההיגיון, זה לא הגיוני. זה לא יכול להיות. לא רק שזה אומרים לך שכל המקום כולו נמצא בשום מקום, עוזרים לך עכשיו, לא רק שהוא בשום מקום, הוא שום מקום. אז איך אתה יכול להבין דבר שהוא לא הגיוני דרך ההיגיון? על ידי היגיון. זאת אומרת, אם תחקור בהיגיון מה הסיבה, למה זה, איך זה, מדוע זה וכו' וכו', בסוף תגיע לזה. בסוף תראה שככה זה. אז איך אתה מסביר את זה? מה זאת אומרת? מה זה זה? מה זה זה? אז השאלה, איזה תשובה, איזה תשובות אפשריות? דוגמה? אין לי. איזה תשובות אתה רוצה? אני לא רוצה שום תשובות, איזה תשובות. לא, מה אפשר לענות לדוגמה? התשובה היא שכל התשובות נכונות. זאת התשובה, אני אסביר לך. נגיד שאני אגיד לך, מה זה העולם? יצירה מופלאה. מה זה העולם? טעות קריטית. מה האמת? שניהם. מה יותר? לא יותר, אותו דבר. כי מצד הפנימי זה אחד. מצד האמת, אין הבדל בין הטעות הכי גדולה לבין הדבר הכי חכם. זה ברור לי. מה זה טעות? טעות זה דבר שהוא נעשה ללא שום רצון, ללא שום מחשבה. ומה זה העולם הזה? הוא כביכול ללא שום רצון, ללא שום מחשבה. למה? כי לפני נקודת ההתחלה עוד לא היה רצון ועוד לא היה מחשבה. עכשיו, מה זה דבר חכם? דבר חכם זה דבר שנעשה רק עם מחשבה. בלי שום אקראיות. ולפני בריאת העולם עוד לא היה אקראיות. זאת אומרת שהכל נעשה ללא שום אקראיות. מצד אחד אתה יכול להגיד העולם זה הדבר הכי מתוכנן. כי בן אדם רגיל, בתודעה שלו יש גם מנגנון של אקראיות וגם מנגנון של שכל. אבל עצם זה שאתה מביא את זה לשפה, אתה מכניס את זה למקום ולזמן. נכון, נכון. ולכן אתה שואל שאלות, כי השאלות נכונות. כל מה שאני אסביר לך תמיד יהיה לך שאלה. כי עצם זה שאני מסביר הסבר,
עכשיו אני מסביר הסבר, נכון? יש משמעות להסבר הזה? כן, אם יש לו משמעות, זאת אומרת שהוא שולל משהו. אם אני מסביר משהו, ויש לזה משמעות, זה בהכרח שולל משהו. ואם זה שולל משהו, זה לא נכון מה שאני מסביר. לכן אני אף פעם לא יכול להגיד את האמת. כל עוד משתמש בשפה, אבל לא עכשיו, שאלו אותי לדוגמה על כל מיני טיפוסים, מדי פעם שואלים אותי מה אתה אומר עליו, מה אתה אומר עליו, כל מיני מורים מוכנים כאלה, אוקיי? עכשיו הנושא הוא פשוט, כי עיקרון יש שני סוגים. יש כאלה שמבלבלים את המוח, וחושבים שמה שהם אומרים זה האמת. אתה רואה, זה האמת, הנה, תבין את זה, הסתדרת. השאלה הם מאמינים שזה האמת, או שהם מרגישים? לא, השאלה מה הם... לא, תכף תבין משהו. יש פה עולם מלא תיאוריות. מלא תיאוריות, שיטות, עכשיו, איך אני, עכשיו, איך אתה יודע אם הוא נוכל או לא נוכל, זה מאוד פשוט. הוא עצמו, כשהוא אומר את מה שהוא אומר, הוא באמת חושב שמה שהוא אומר זה נכון? אם כן, אז הוא טועה. אם הוא באמת בטוח שמה שהוא אומר זה נכון, אז הוא טועה. כי אם, הוא, אם יש דבר שנקרא סיבה ותוצאה, יש מורים רוחניים שמבלבלים את המוח, שמבחינתם מה שהם אומרים זה התוצאה, זה המכוון. אם תבין את זה, הסתדרת. אני אומר לך, אם תבין אותי, אתה עדיין נשאר דפוק. למה? כי אם אתה מבין את מה שאני אומר, אתה עדיין מבין הגדרות. כשאתה עדיין מבין הגדרות, אתה עדיין נשאר דפוק. כל מה שאני אומר זה רק הקדמות. זה רק סולמות, חבלים וסולמות שאתה תטפס להר. אני לא יכול להביא אותך להר. למה לא? כי ההר הוא מחוץ להגדרה. הוא מחוץ להגדרה, אני לא יכול, אני לא יכול להגיד לך אותו. הלשון מגבילה אותך. לא הלשון, המחשבה. כי עיקרון, יש הרבה קשקשנים שאומרים, זה אי אפשר לדבר על זה, רק לחמות את זה. שקר, אין דבר כזה שלא יעבדו עליכם. כל דבר שאפשר לחשוב עליו, סלש, לחוות אותו, אפשר לדבר עליו. עכשיו, אותו מורה רוחני הוא נכה, הוא פסיכי, הוא לא יודע להסביר מה הוא חווה, אז הוא אומר לך, אי אפשר להסביר, רק לחוות. קשקוש. כל מה שנכנס למחשבה, סלש חוויה, נכנס לדיבור. העניין הוא שמה שאני מדבר עליו, זה לא משהו שצריך לחוות אותו. זה משהו שהוא מחוץ לחוויה, הוא מחוץ להוויה, מחוץ לישות, הוא מחוץ להכל, הוא מחוץ למחשבה. אתה לא יכול לחשוב עליו. כל שכן שאתה גם לא יכול לחוות אותו, כי אם אין מחשבה, אין חוויה. אם אין תודעה, אין חוויה. אם אתה לא מודע לקיומך, איך אתה יכול להגיד, אני לא מודע לקיומי, אבל אני מרגיש אהבה. איך? אתה לא קיים. ואני מדבר על משהו שהוא מחוץ לקיום שלך. אז אם הוא מחוץ לקיום שלך, איך תחווה אותו? לכן אין דבר כזה לחוות. כאילו זה משהו שהוא הרבה מעל החוויה. הוא מעל החוויה, מעל המחשבה. מחוץ. מחוץ, מחוץ לתודעה בכלל. זה משהו שהוא מעל, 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 מעל. לכן כל מה שאני מדבר זה רק הקדמות, זה רק להפעיל אחד גלגלי המוח, שאם הם יפעלו מספיק חזק, זה כמו מספיק תאוצה כזאת, כמו איך שעכשיו מנסים לשחזר שם את המפץ. אז מה הם עושים? מיץ, המיץ חלקיקי, מה הם עושים? הם עושים שהוא כאילו יסתובב ממש מהר, עד שהוא יתנגשו שניים ויהיה לך כמו מפץ, אוקיי? זה בדיוק מה שאני עושה. בדיוק אותו דבר, אותו שכל. מה אני עושה? אני לוקח שכל אחד, אומר אין סיבה. שכל שני אומר יש סיבה לכל דבר, נכון? אחד אומר אין סיבה, אחד אומר אין סיבה. אחד אומר יש אלוהים, אחד אומר אין אלוהים. עכשיו אני מתחיל להעיץ אותם, מתחיל להריץ אותם. בוא נתחיל לתקוף, אין אלוהים, יש אלוהים, אין אלוהים, יש אלוהים. תתחיל ככה להריץ אותם לשני הצדדים, אבל תתחיל לעשות את זה מהר, עד שבסוף יתנגשו אחד בשני ותאמין שזה אחד. וזה מחוץ להכל. דוגמה, יש אני, אין אני, זה... מה? אתה מחכה לא למפץ הגדול. הם מחכים למפץ הגדול, אנחנו מחכים ללפני המפץ הגדול. המפץ הגדול זה לא מעניין. קבלתי במשל. עכשיו, אני רוצה להסביר עוד דבר. גם כל מה שאני מדבר, לפני הזמן, לפני המקום, זה הכל קשקוש. למה כל מה שאני מסביר זה קשקוש? כי ברגע שאני אומר לפני הזמן, זה גם זמן. אני אומר לפני הזמן ואחרי הזמן זה גם זמן. בסדר, אבל הכוונה... לא, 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 חשוב להבין. כשאני אומר שההוויה שמאהבת המציאות היא אין, עצם זה שאנחנו אומרים אין ויש, זה לא נקרא אחד. בואו. עצם זה שאתה אומר אין ויש, אז גם האין הוא יש. כי הוא נפרד, כי הוא חלק ממשהו, הוא לא מחוץ להכל. הניתוח עצמו, אתה יכול לעשות בלי זה. באמצעות מילים, נכון? באמצעות הצמצום אנחנו מדברים על האחדות. אוקיי. אבל אתה צריך להבין שהמטרה היא זה לא שתבין אותי. קודם כל צריך להבין אותי, אם לא תבין אותי, לא תוכל להבין מה שמעבר. אבל אם תבין אותי, אז תוכל להבין את מה שמעבר. מה זה התחלתי? אני בעד כל דבר שעוזר לך לפתח את המחשבה.
דהיינו, ועכשיו לצורך... אתה משתדל לא לחשוב. אה, זה ברור שלא. אין דבר כזה להשתיק את המחשבות. הכוונה היא לנסות למקד את המחשבות, לא להשתיק אותם. אי אפשר להשתיק את המחשבות. למה? אי אפשר. אפשר להשתיק אותם על משהו. יש לי לא מסכת. עכשיו בן אדם נגיד, בואי תחפשי אחד שמצליח להשתיק אותם. אה, זה המחשבות שלך. אין דבר כזה. עכשיו בן אדם, בואי נחפש גורו שמצליח, נגיד עכשיו יבוא הגורו עם החוכמולוגים, נגידו, כן, אני משתיק את המחשבות, אוקיי? למה, אי אפשר להשיג את המחשבה? אי אפשר, בואי נבדוק, אני אסביר. אני בעצמי חווה את זה, שבידום אין מחשבה. בואי נבדוק, אנחנו נבדוק. חכי, אין לך, את לא מבינה על מה את חושבת, זה לא נקרא שאין מחשבה. בן אדם הולך כזה מרחף. לא, לא מרחף. תקשיבי שנייה. תקחי את הגורו הכי טוב בעולם, שזה ויפאסנה 300 שנה רצוף, בסדר? רצוף. עכשיו הוא באמצע ויפאסנה. יבוא אש, הוא יברח. יברח, נכון? הוא לא מאמין, נכון יברח או לא יברח, עכשיו נבדוק. בוא נבדוק, אנחנו נבדוק. שינסה להיכנס למדיטציה ואנחנו נשים סביבו יש, נראה אם הוא יברח או לא. אני יברח. יפה, אם תברחי, לא משנה, בוא נדבר על ההוא שהצליח לברח במחשבה. ההוא שהצליח לא לחשוב על שום דבר, בסדר? אנחנו עכשיו נשים סביבו אש. נצוות אותו ברגל. אתה יודע מה? הוא ירגיש את זה. אתה יכול להגיד למצב שירף? והאש... טוב, תלוי גם. אה, אז גמרנו. אז אתה לא שם. בן אדם שלא מודע לקיום של עצמו, לא יכול לברוח מאש. לכן בסוף התהליך את צריכה לא לברוח מאש. ובסוף התהליך את צריכה להגיע לכזה מצב, שגם כשתברחי מאש, תחווי שאת לא בורחת מאש. כי זה גם וגם. זה הסוף. אתה לא שם על אש. ברור, לא שם על אש. שתיקה מוחלטת, אנשים שואלים איך לשתוק, מה לשתיקה? שתיקה זה לא לשתוק בפה. שתיקה פירושו לחדול. אתה צריך להפסיק לדבר, להפסיק לרצות, להפסיק להרגיש, להפסיק לא, להפסיק להיות. להפסיק להיות קיים, זה ברור, את צריכה לא להיות קיימת. איכשהו לגרום לתודעה של עצמך להיעלם, אבל את לא יכולה, איך? אני יכולה להעלים את עצמי, כאילו, כי זה לא את בחרת להיות, אומרת, טוב, בוא נעלים. עכשיו, אם אתה מעלים את עצמך, אז במילה זה מפסיק את המחשבה, מפסיק את הרצון, מפסיק את הרגש, מפסיק את הכל. ואז מה? זה המצב. מה קורה לבדם שמת? וממשיך כמו פה, כך בצורה אחרת. רגע, מה קרה איתך שלשום? אתה יודע שמי שלשום לא אתה כבר בגוף חדש? למה? אתה לא יודע? מבחינה פיזיקלית, אתה בגוף חדש. מה זאת אומרת? אבל בוא נמשיך איתה. סליחה. אני רוצה להמשיך את הנושא. אני מדבר על משהו שנמצא מחוץ להכל. עכשיו, ואיך מגיעים לשם? על ידי מאיץ החלקיקים. אם בן אדם מספיק חושב מה האמת, מה זה נקרא מה האמת? מה האמת? שאני אומר לחפש את האמת. מה זה נקרא? כל דבר לשאול, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון. מה המהות של השאלה? אולי ההפך נכון. אולי ההפך נכון פירושו להתחיל לעשות פינג פונג על שני הצדדים. כל דבר שאתה אומר, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, מה קורה בסוף? יש התנגשות ואז הם מתחברים לך. זה כמו שני קווים מקבילים שכביכול מתחברים בין סוף. שני קווים מקבילים אף פעם לא נפגשים. אבל בין סוף הם נפגשים. לפחות מה שלא מכיר את הנוסחה, אולי זה לא נכון, אבל שאני יודע. מה הכוונה? יש את הסטייה אחרת. יש את הסטייה אחרת. לא יודע, עכשיו מה הכוונה? עכשיו, אם הם לא מתחברים, אז איך בין סוף הם מתחברים? הכוונה פשוטה. זה אותו לוגיקה מה שאני אומר. הדבר ויפוחו לא מתחבר. אני ולא אני לא מתחבר. זה תמיד מקביל. אני, לא אני. אתה לא יכול לחבר ביניהם. זהו אני או לא אני. אז באין סוף, אם אתה תלך מספיק רחוק פנימה, אחורה, קדימה, לפני אחרי, אבל עד הקצה, הם יתחברו לך. כל הדברים מתחברים. כן. מתרגלת. אוקיי. בדרך שלי, זה בין שני הנשימות יש רבע, ואני מנסה להתמקד ברווח הזה. אל תתמקדי בזה, עזבי, זה קשקוש מדיטציה. אם את רוצה, נעשה לך הפוך. חבל על הזמן. לא, אני כבר אז, אני אוהבת את זה. אז את עושה קטע מזה, יש לה עכשיו לכל בורקס. ופתאום אתה אומר לי, רגע, תחשבי, אני לא מצליחה לחשוב. אני אוהבת לעשות משהו אחר. לא, לא. אתה כאילו מתנגש לי, אני לא יודעת מה לעשות. אתה אומר לי לעשות, אני לא יודעת לעשות. אל תעשי. את אוהבת לעשות אבל תנסי להתבונן מה קורה בתוכך, זה הכל. שלא תגיעי למצב שתגידי לא חשבתי על שום דבר. לא, לא חשבת, תנסי להבין מה חשבת. אתה אומרת לאכול בורקס, תאכלי בורקס. תחשבי למה את אוכלת בורקס, אותו דבר פה. רגע, עכשיו למה אני עושה מדיטציה? את עכשיו עושה מדיטציה? לא,
תנסי להבין מה עובר לך בראש. אני מתבוננת מה שקורה. תחשבי, עד שבסוף תביני שהכל אחד. זה לא סותר, את לא צריכה להפסיק לעשות מדיטציה. מה זה מדיטציה? בסך הכל לשבת על כיסא, מה זה מדיטציה? לשבת על כיסא ולהגיד אני לא רוצה לחשוב על העבודה. זה הכל, מה זה מדיטציה? יכולה לשבת על הספה, ללכת לטייל, להגיד עכשיו אני אטייל בלי לחשוב על העבודה. זהו, מה זה מדיטציה? זה הכל. אוקיי, תתבונן מה שקורה. כן, תתבוננים. אבל הדרך שלך זה כאילו כן לשאול שלו, כן לעשות משהו. אז אנחנו נחבר את הדברים, בסדר? את עכשיו תראי איך דרך המדיטציה נגיע אליי. מה את כן עושה במדיטציה? מה את עושה שם? אני מתבונן את מה שקורה בתוכי. אז תעשי את זה. עוד. איך הדרך שלך נכנסת לך? זה מספק אותך? מה את לא? על מה את מתבוננת? מה שקורה אצלך. מה זה מה שקורה אצלך? את יושבת על כיסא, כן, מה קורה אצלך? יושבת על כיסא. אם אני מאבדת מודעות, אז אני חושבת. ברגע שאני מודעת, אז אני... כאילו, המחשבות אינם, ואז כאילו... את שמה לב שאמר דבר לא הגיוני. אמר, ברגע שאני מודעת, אז אני לא חושבת. אבל מודעת זה גם משהו. כשאני מודעת, אני מרגישה, נגיד, אנרגיה בתוכי, או כמה תחושות... אז תנסי להבין מה זה. תנסי להבין מה זה הרגשות האלה. לא, שימו לב ברמה הלוגית. מה אמרה, ברגע שאני מודעת, אני לא חושבת. אז את מודעת, תנסי, אני בעד מדיטציה. מה המטרה של מדיטציה? להיפטר מהמחשבה, נכון? כן. עכשיו, את אמרת, מה אמרת? אמרת, ברגע שאני לא מודעת, באות לי מחשבות. ברגע שאני במודעות, המחשבות מתנקות, ואז באה מתוכי תחושה, נכון? כן. עכשיו, אני אלמד אותך מדיטציה חדשה, הכי קשה בעולם. קשה? אני ממציא המדיטציה, עושה לסדר מדיטציה. המדיטציה שלך היא רמה נמוכה, למה? כי את, כשאת לא מודעת לעצמך, המחשבות באות, כשאת מודעת לעצמך, אז יש לך את הפוקוס, נכון? כן. תנסי להביא את עצמך למצב שגם בלי להיות מודעת לעצמך יהיה לך פוקוס. את תתרכזי. במדיטציה יש חיסרון. מה החיסרון? שכשאתה עושה מדיטציה טוב לך, אז אתה מפסיק, הכל מתחיל מחדש, כל הבעיות, נכון? לא. בעיקרון, נו, אחרי שבוע שלא תעשי מדיטציה, ואפילו מקלל אותך ברחוב. אה? המדיטציה זה יותר קשה מהיום-יום. לא הבנת אותי. נגיד שמאדם עושה מדיטציה והוא נרגע. לא, זה לא מדיטציה של הרגיעה. לא, לא משנה. אותו מצב תודעתי שאליו את מגיעה, את אמרת שאם את לא במודעות, אז את מאבדת את התחושות הטובות, נכון? לא, לא אמרתי טובות ולא טובות. אז מה, את התחושות האלה? כל מיני דברים. למה את עושה מדיטציה? מה את מחפשת? מה את רוצה להשיג בזה? לפי מה שאמרו לי, אני יודעת האמת, אני לא יודעת. מה, לא, למה את עושה? אמרת שזה כיף לך, נכון? אני אוהבת לעשות, כן, תרגע. כיף לך לעשות מדיטציה? כן. יפה. זאת אומרת שעכשיו נגיד את עושה משהו שהוא לא מדיטציה, פחות כיף לך. לא, לא דווקא. כאילו חושב שמדיטציה, תעזור לי לדעת את האמת. אז במדיטציה עצמה יש משהו טוב, לא מבין. זה עצמו כיף לך או שאת עושה את זה בשביל משהו אחר? גם זה וגם זה. אוקיי, יש במדיטציה משהו שטוב לך? לפעמים זה גם קשה, אני מרגישה שזה יותר מדי בשבילי, זה לא קל לעשות. מה את רוצה, שזה פתרון קל או קשה? מה בא לך? הפתרון הקל זה תפסיקי לעשות. אז תפסיקי לעשות. אין לזה משמעות, תבין את עצמך, תסתדרי. הפתרון הקשה יותר, זה תנסי, על הפתרון הקל תפסיקי את המדיטציה, לא צריך. הפתרון הקשה יותר, זה תנסי להביא את עצמך, להיות במודעות כל היום. את רוצה פתרון יותר קשה, תנסי להביא את עצמך למצב שגם בלי להיות במודעות תרגישי כאילו את במודעות. איך? רגע חכי. הדרגה הקטנה זה להיות במודעות כל היום, זה דרגה קטנה. יש דרגה יותר גדולה, יש דרגה שבה את לא צריכה להיות במודעות, אבל את מחובה שאת במודעות. את, קשה לך להיות במודעות. נכון? אמרת שלפעמים מאוד קשה לך להיכנס למודעות של המדיטציה. זה בורח. זה בורח. זאת אומרת שדרגת הקושי הראשונה, זה נראה אותך במודעות 24 שעות. חכי רגע, חכי, אני מסביר לך את הדרגות. עד כדי כך את צריכה להגיע למצב שגם כשאת ישנה בלילה בחלום, גם תוך כדי החלום תהיה במודעות של המדיטציה. ואחר כך בדרגה יותר גבוהה, עכשיו את צריכה להגיע למצב שאת כבר לא צריכה מודעות. שאת תמיד יכולה לעשות מה שאת רוצה, ואת במודעות של המדיטציה. בלי, זה כבר לא צריך מודעות. שזה אותו דבר, אם אתה צריך כל היום, זה קרה יהיה בתוכך, אז אתה כבר לא צריך את זה יותר. פה אם תהפוך להיות הדבר עצמו, אז לא תצטרך לנסות לחשוב שאתה הוא. אני אסביר לך בפשיטות, אוקיי?
מה שאמרנו, רק אתה בשבילך, מה שאמרנו? ככה, ככה, ככה. כולם קרוב. אני לא פעם אני אגיד לך את זה. אתה לא קרוב ככה. אתה יותר קרוב מככה, כי זה אתה. אתה לא צריך. הנושא פשוט, מה זה מדיטציה? מדיטציה, כל העולם כולו בנוי על לדבר בצורה מסוימת, לחשוב בצורה מסוימת, להאמין במשהו מסוים. אני את כל התורה... להתרכז במשהו. כן, להתרכז במשהו מסוים, תחשוב ככה, תחשוב ככה, אוקיי? זה דברים שהם לא פנימיים. כי את יכולה לחשוב על איך להכין אוכל, ואת יכולה לחשוב על המדיטציה. את לא יכולה בו זמנית גם לחשוב על אוכל, גם על מדיטציה. לכן את תמיד מתחרבש, ולכן את צריכה להתאמץ. אבל יש פתרון, מה הפתרון? הפתרון שאני מסביר אותו זה ההבנה. ההבנה היא מקיפה את הכל וממלאת את הכל. זאת אומרת, אם את תביני פעם אחת שהכל אחד, שזה אומר מה שזה אומר, אז הגישה שלך למציאות תהיה שונה. את היא רק בנפרדות, את לא תצטרכי יותר לעשות מדיטציות, אבל את תחווי את הדרגה הגבוהה ביותר של המדיטציה. הבנה, הבנה, זה לא שקר, זה אם מבינים, אז מבינים. איך אני אבין? על ידי שתנסי להבין. לשאול, לשאול שאלות, לשאול שאלות. השאלות מביאות אותך להבנה. מה הבנת? תסבירי. צריכה להבין. מה? תבין. אבל אחד, אבל אני מבינה בשכל שהכל אחד, אבל זה לא... כי קודם כל אם אני מבינה בשכל, אז זה בעיה. אי אפשר להבין בשכל שזה אחד. זה מחוץ לשכל. להבין שזה אחד, פירושו לא להיות קיימת. כשבן אדם מכניס לתוכו את ההבנה של האחדות, הוא לא קיים. איך? בן אדם שרוצה להיעלם, מלא אנשים רוצים למות. וזה לא ממש עוזר, מהרבה סיבות. אז הפתרון יותר טוב זה להיעלם. בוא נעלים את התודעה וזהו, בוא נמחק את, נמחק את עצמך וזהו, זה אומר לא רוצה להיות קיים, סגור את הסיפור. אבל איך אתה יכול להעלים את עצמך? איך אתה יכול להעלים את עצמו? איך תעלים את עצמך? אתה לא יכול, יש מנגנון. יש מנגנון של self-destruction, השמדה עצמית בתוך התודעה. אם אתה תחקור, אתה בסוף, ואם כל כולך תיכנס עם המחשבה למה שיש לפני, אתה תיעלם, אתה לא תחווה יותר את עצמך, בכלל. זה לא מה שאתה מדבר עליו בעצם? זה מה שאני מדבר עליו, מה זאת אומרת? אתה אומר, הדרך לגלות את האחד זה להיעלם. לא, הדרך להיעלם זה לגלות את האחד. אם תחשוב, היא אמרה שהיא בשכל שלה מבינה שזה אחד והיא עדיין חובה הכל. כי זה בשכל שלה, זה נגד השכל. את אומרת, את חובה אני ולא אני, את ההפרדה הזאת, אני לא אני, יש לי, אין לי, רע לי, טוב לי, אני רוצה את זה, רוצה את זה. בגלל שיש לך שכל. אם לא לך שום שכל, אין לך שום שכל, אין לך שכל בכלל, בכלל, בכלל. אם אין לי שכל בכלל, אז אתה לא אומר זה טוב, זה רע, אין, אין דבר כזה, נכון? אין הבדלה. על ידי שימוש בשכל. יש לך שני צדדים. אפשרות אחת מהיום, תנסי לא להשתמש בשכל עד הסוף. אפשרות שנייה, תנסי להשתמש עד הסוף. מה את מעדיפה? אפשרות שלישית, להמשיך לסבול באמצע. לא, אני מדבר ברצינות, כי יש כמה אפשרות. אפשרות אחת... אז מהיום, כל פעם שיש משהו ששכל אומר לך, אל תקשיבי לו. דוגמה, אם נגיד את צמאה, את רוצה לשתות, תגידי לא. לא שותה. כי השכל אומר לשתות, אתה לא ישתה. נדבר ברצינות. דוגמה, נגיד קר לך, אל תלבשי שום דבר, כי השכל אומר לזה, אני לא, אל תרצי שום דבר. נגיד עכשיו את רוצה משהו, למה את רוצה? כי יש לך שכל, תפסיקי לרצות את זה. נגיד עכשיו... נגיד עכשיו, את רואה מולך קיר. לא, זה לא יעזור. נגיד עכשיו, את רואה קיר מולך, דוגמה. תעברי דרכו. למה? השכל אומר לא לעבור דרכו, תעברי דרכו. זה לא פרקטי מה שאתה... אה, את רוצה? אני לא אמר, אני אמרתי את האפשרות השנייה, אמרתי, תשתמשי עם השכל. את אמרת, אני רוצה בלי שכל. אוקיי, מי אמר אני רוצה בלי שכל? את אמרת. להשתחרר מהשכל לגמרי, פירושו שאת רואה קיר, את עוברת דרכו. זה אין שכל, תיכנס בקיר. אתה אין, ואין, אם אין שכל, אין שכל. אנחנו נגיד, אין שכל, אבל... למרות שאם אין שכל, מי שאין לו שכל לא צריך להיכנס דרך הקיר. למה? מסיבה פשוטה. כי אם אין לך שכל, אתה גם לא צריך לקום בכלל. כי אם אין לך שכל, אין לך רצון. אם אין לך רצון, למה שתקום דבר? למה בן אדם עובר דרך הקיר? כי הוא רוצה להגיע לאיפשהו. לא, אבל אם אין לך שכל, אין לך בכלל רצון להגיע. את צריכה כרגע
ככה, לפה. בואו, תפוך את זה שנייה, אתה חושב שאתה הכיר. אם אין לך שכל בכלל, אז גם את לא קיימת, את אפילו לא יודעת להבדיל מה זה אני, מה זה לא אני, אין הבדל. תחשבי שאת חלק מהריהוט בחדר. לא, עכשיו שערי פה, ככה. אבל באותו תזוזה, לא לזוז, לא לחשוב, לא כלום. את יכולה? את לא יכולה, יפה. מבינה, זה לא פרקטי. כל הקשקוש הזה לזרוק... מאוד קשה? לא מאוד קשה, לא אפשרי. אין אפשרות, חבל על הזמן. יכול לשבת ולא לזוז, וזהו, גמרת. את מסוגלת? לא. מישהו מסוגל? אי אפשר, חבל על הזמן, אה? לא יודע. אי אפשר, עזבי אותך, אי אפשר, חבל על הזמן. אני אסביר לך למה אי אפשר. מה? תנסי, תנסי, תמשיכי לנסות. למה אי אפשר? אני אסביר לך למה אי אפשר. יש איזה אחד שנשאר עד עכשיו בזה עצם הרגוע. אז הוא גם טיפש, הוא גם טיפש. אתה יודע למה? גם אם הוא נשאר, גם אם הוא נשאר, בואי נגיד לדוגמה שעכשיו בן אמר, אני נשאר ליד העץ, לא זז. זה גם מהשכל. הוא אומר, אני צריך להישאר פה, אני צריך להישאר פה, אני צריך להישאר פה, זה גם שכל. איך שלא תמידה? אתה תמיד תקוע עם השכל, אין אפשרות לברוח. ואם לא, אתה לא נמצא. אין אפשרות לברוח מהשכל, למה אין אפשרות? מה הדרך השנייה? אני רוצה להסביר לך למה, לא, זה לא הדרך השנייה, זה דרך היחידה שאפשרית. זה הבדל, אתה אומר מה הדרך השנייה, לא, לא, זה רק דרך אחת. למה שנשכל? או כדי לסבול או כדי ליהנות. אתה סובל כי יש לך שכל. אתה לא יכול לסבול בלי שכל. ושאתה נהנה זה גם מהשכל, אבל זה לא באמת ליהנות, כי גם ההנאה היא סבל. כל ההנאות של העולם הם סוג של סבל. בינם, נגיד, קונה רכב חדש, הוא סובל. למה הוא סובל? כי אין לו רכב יותר טוב. הוא תמיד סובל. כי הוא נזכר שפעם לא עלו את הרכב, הוא תמיד סובל. אדם תמיד סובל. בינם מתחתן, הוא סובל מזה שהוא יודע שהוא יתגרש, או מזה שהוא ימות בסוף. בינם מתחתן, הוא סובל מזה שעד עכשיו הוא לא היה נשוי. בן אדם מתחתן, הוא סובל מזה שאולי יקרה משהו במערכת הזוויזה. זה הרצון לקבל. אתה תמיד סובל, אז אני לא יודע מי לקבל. גם רצון לתת. גם רצון לתת, אתה רוצה, אתה נותן למישהו מתנה. לא, כל רצון. אתה אומר, עכשיו רצון. עצם זה שיש רצון לסך. אבל אני אמרתי שהשכל זה או לסבול או ליהנות. אם אתה לא מבין שהכל אחד, אז אתה תמיד סובל. אם אין לך רכב אתה סובל, ואם יש לך רכב אתה סובל, שניים אתה סובל. ואם אתה מבין שהכל אחד, אז אתה תמיד נהנה, כי אתה תמיד חווה את האחדות ביותר צורות. אם לא היה הפרדה בעולם, אם לא היה נפרדות, אז היה אפשר רק פעם אחת ליהנות מזה שהכל אחד. אבל בגלל שכל דבר הוא אחד, אז יש לך הרבה דברים של אחד. אתה יכול ליהנות מהאחדות עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. בהתחלה נהנה מהרבה דברים. אם אני אעשה לדבר דירה, אני מאוד נהנה. רק אחרי חודש אני מתחיל לסבול. כן, אין לך הרבה שכל. ככל שהשנה היה יותר שכל, הוא סובל יותר מהר. למה? כי אתה אחרי חודש קלטת שזה לא שינה. יש אנשים שחושב לעבור דירה, הוא כבר קלט שזה לא משנה. עוד לפני שהוא עבר, הוא כבר קולט שזה לא... למרות שזה לא נכון, גם תוך כדי המעבר אתה סובל, אתה תמיד סובל מכל דבר. סובל מהאריזה, תמיד אתה סובל, תמיד יש משהו שחסר לך. אני, מה שיש לי, מה שאני מנסה להבין בזמן האחרון, זה למה יש לי כל כך הרבה רצונות, ואני לא מתמקד באיזה אחד, ועושה אותו. כי אני רוצה משהו, מתחיל, פתאום עובר למשהו אחר, פתאום עובר למשהו שלישי. אני אשאל אותך שאלה, וזה בעצם יהיה התשובה. התשובה היא, מה אתה רוצה להתמקד שאתה לא מצליח? למשל... להתמקד, לא, לא, אני מדבר איזה להתמקדות, לא רצונות שלא עשו כשאני מדבר מבחינת המחשבה שלך מרוכז. אתה באמת רוצה לנסוע להודו? זהו, אני אפילו בזה לא בטוח. אבל מה אני שאלתי? אתה הבנת את התשובה למה אתה לא מצליח להתמקד? יש משהו אחד שאתה בטוח שאתה רוצה אותו? זאת אומרת, זה אני בטוח רוצה. איך אתה יודע שהוא בטוח? זה... אוקיי, אני יודע שהדבר היחיד שהוא באמת רוצה אותו כבר יש לו אותו. לא, אני שואל, מבחינה לא תיקח, אתה שואל את זה שאתה לא בטוח. זה מה שמעניין אותי. איך... אני שואל אותו, אני שואל אותו. אתה בטוח? הוא יודע שהוא לא בטוח. אני כמעט בטוח. לא, איך אנחנו יודעים שהוא בטוח? איך אני יודע שהוא בטוח? כשאין לו ספק אם הוא בטוח. איך הוא מגיע לזה? מה השאלה? מה אני רוצה? למה אני רוצה? מה אני רוצה? אתה מבין למה אתה לא ממוקד? כי אתה לא יודע אפילו מה אתה רוצה. עכשיו אני אתן לך תשובה, זה הבנת את התשובה? אני אתן לך את התשובה מכיוון אחרי. יש משהו שאתה רוצה אותו,
שאותו אתה מחפש כל הזמן ואתה לא מצליח לשים עליו את האצבע. ופה אתה ממוקד, ולכן המחשבה שלך כל הזמן מתפזרת, כי היא תמיד חושבת על משהו אחר. מה הבנת? כמו ילד בכיתה שהוא לא מקשיב בשיעור, לא כי המחשבה שלו מתפזרת. כי המורים הם מספיק טיפשים כדי להגיד שילד טיפש. הפסיכולוגים עוד יותר טיפשים כדי לתת איזה טייטל. הפסיכיאטרים עוד יותר טיפשים כדי להמציא לזה תרופה. זה כאילו דרגו של הטיפשות. וההורים עוד יותר טיפשים שמאמינים למורים, הפסיכולוגים ולפסיכיאטרים. אם זה המשוגעים. אבל מי שיש לו קצת שכל בקודקודו, הוא לא מתרכז בשיעור כי זה לא מעניין אותו, זה הכל. שים לו סרט לראות, סרט חינוכי, תחליף את מערכת החינוך, תעשה משהו מעניין, תקשיבו לך. זהו. אין דבר כזה הפרעת קשב וריכוז, תבין? עכשיו, אתה יש משהו עכשיו, נגיד ששואלים את הילד, למה אתה לא מקשיב? הוא אומר, לא מצליח להתרכז. לא נכון. הוא מתרכז במשהו אחר. זה שהוא לא יודע להסביר במה הוא מתרכז, זה לא משהו לא מתרכז. אני אגיד לך משהו. בצד האמת יש משהו אחד שאתה רוצה אותו. ובמקרה כבר יש לך אותו, אבל, ולכן לא נדבר עליו. עכשיו נדבר על משהו אחר. מצד האמת הנמוכה יותר, כל מה שאתה רוצה זה להפסיק לרצות. למצוא את עצמך. למצוא את אותו דבר שכשיהיה לך אותו תפסיק לחפש משהו נוסף. ותוך כדי שאתה במחשב, והתהליך הזה הוא תהליך מחשבתי, הוא לא תהליך פיזי. כי אתה צריך להגיד, מה אם יהיה לי אותו, אני אפסיק לחפש. מה אותו דבר שכשיהיה לי אותו, אני אפסיק לזמן, אני רוצה יותר טוב, רוצה יותר טוב. מה זה הדבר הזה? שאם יהיה לי אותו, אני אפסיק לחפש כל הזמן יותר טוב, כי זה מאמלל את הבן אדם, מה יותר טוב, יותר טוב. אי אפשר ככה לחיות. תמיד אתה אומר, אני רוצה יותר טוב, אני מפחד שיהיה לי פחות טוב. כאילו, זה חמור מאוד. זה קורה לכולם. קורה לכולם? הפחד הכי גדול של אנשים זה לאבד את בסיס של הכיף שלהם, מפחדים. אז אתה לא מסוגל להגעת אף פעם, כי תמיד יש לך. מה שאתה באמת רוצה, כאילו, אם צריך לומר מה אתה רוצה שאין לך, תקשיב, מה שאתה באמת רוצה זה שום דבר. יש לך שום דבר. הרצון הפנימי ביותר שלך, שאני אומר, תשאל למה אתה רוצה, מה אתה רוצה? אני לא רוצה שום דבר. מה אני רוצה? אין לי רצון. אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. כשאתה תבין את זה, אתה גם תחווה שיש לך הכל. כן, אבל בינתיים אני רוצה דברים אחרים. חכה, זה עובד ככה. ברמה הפנימית ביותר, יש לך רצון אין סוף, מה שנקרא. רצון לא מוגדר. הוא כל כך לא מוגדר, שאפילו אין לך הבדל בין רוצה ללא רוצה. זה אחד. ומצד הרצון הפנימי ביותר, אין לך שום בעיה, אין שום שאלה. בסדר? מצד הרצון החיצוני יותר, אתה רוצה לחוות את הרצון הפנימי יותר. וכל הרצונות החיצוניים שלך לעבור דירה, להתחתן, להרוויח, כל הסיפורים האלה, זה הכל לבושים של רצון פנימי יותר. אם תשאל את עצמך, למה אני רוצה לעבור דירה? כדי שיהיה לי טוב. אז מה אני רוצה? שיהיה לי טוב. למה אני רוצה ככה? לאכול? זה שיהיה לי טוב. אז מה אני באמת רוצה? שיהיה לי טוב. כל הרצונות הם בעצם לבושים, הם מבטאים את זה שבאמת אתה רוצה להפסיק להרגיש טוב. מה זה נקרא להרגיש טוב? לגלות את הרצון הפנימי ביותר שלך, שבו אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. שבו אין הבדל בין יש לאין. לכן, עכשיו, התהליך הזה הוא תהליך מחשבתי, זה לא תהליך, אתה לא אמור לנסוע לאיפשהו להודו כדי לגלות. אתה אמור לגלות בתוכך, זה לא בהודו נמצא. זו שתבין את זה שלא. רבי נחמן אומר, הוא אומר, איה מקום כבודו. הוא אומר, אדם שלא יודע מה לעשות, עצם זה שהוא שואל, איך? זה מה שמביא אותו לתשובה. אם תשאלי מספיק פעמים איך, בסוף ימאס לך לשאול איך, ואז תשאלי שלא יותר חכמה. זה הייאוש שבדברים? לא, אני ממני לא שמעת על ייאוש. עזוב, אחר כך דבר על זה. תשאל, תכתוב, מה זה הנושא של הייאוש? הנושא על ידי הנחישות. אם תחליטי, אני חייבת להבין, יש משהו אחד בעולם שלא מוצא חן בעינייך? מה מניע אותך? יש לי חיפוש פנימי שאני לא... של מה? מה את מחפשת? מה? מה את רוצה לדעת? תמיד זה היה חיפוש האמת. עכשיו אמרתי שאני מסתם במושל טוב, שיהיה לי טוב. אבל עכשיו אתה קורא לזה לדעת... לא, מה אכפת לך ממני? מה את רוצה? לא, אני רוצה להצמד אלייך, לאמת שלך. מה אותך מעניין בחיים? אם עכשיו היית במדבר לבד, מה מעניין אותך בחיים? יש לך, תקשיב, יש לך אין סוף כסף, אין סוף אוכל, אין סוף זה, יש לך אין סוף זמן. נגיד שאת חי על הנצח, ויש לך אין סוף כסף, אין סוף משאבים,
הודו, מה שאתה רוצה, יש לך הכל. מה עכשיו אתה עושה? מה את עושה עכשיו? היה משהו בתוכי שרוצה משהו, אני לא יודעת מה. אז אני מגלה לך, הבנתי, בסדר, בסדר, בסדר. את אומרת, אני רוצה משהו, לא יודעת מה, מה אני רוצה? בפשיטות, את רוצה להפסיק לרצות את המשהו הזה. אוקיי. את הבנת? כן. תסבירי. שלמרות שיש הכל, יש עוד משהו בתוכי שרוצה לא לרצות. להבין את ה... תראי, בעיניו יש לו הכל. מה, והוא רוצה, בוא נגיד שאפילו הוא רוצה את כל מה שיש לו. גם זה לא מספיק טוב, למה? כי עדיין יש לו תלות רגשית. גם אין לך את כל מה שאתה רוצה, עדיין אתה סובל. אתה תלוי רגשית במה שיש לך, כי אתה רוצה את מה שיש לרע. מה זה שחרור מוחלט? שאתה לא, שאתה חווה שיש לך הכל בלי שתרצה, בלי שיהיה לך הכל, בלי שתרצה. את צריכה לשאול את עצמך איך אני מביאה את עצמי למצב ש... לא נרצה. שיהיה לך הכל, תחשבי עכשיו שכל מה שאת רוצה יש לך. הכל, שנייה. אני ממש מרגישה ככה שיש לי הכל, בכל זאת יש. תחשבי, הכל, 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 הכל. עכשיו תחשבי שאת מרגישה הכי טוב. עכשיו תחשבי שאת מרגישה את הטוב הזה בלי להיות תלויה במה שיש לך. תחשבי שלוקחים לך את הכל עכשיו, ואת עדיין מרגישה טוב כאילו יש לך את הכל. זה מה שאת מחפשת. את מחפשת לא להיות תלויה. את פעם היית מלך, שהיה לו הכל. עכשיו את עבד. למה זה עבד? עבד תלוי. נכון, נכון, נכון. את כרגע הרגשות שלך תלויים. אם ככה טוב לי, אם ככה רע לי, אם ככה טוב לי, ככה רע לי, זה מחרפן, אתה לא רואה, אי אפשר שקט. או תמיד לסבול, או תמיד ליהנות, אבל אתה לא יכול, זה פעם טוב לך, פעם רע לך, אבל אתה לא יכול. עכשיו ראית לי כמה סימון. זה מקשח אותך, זה כמו את, כמו כולם, זה כמו סק אגרוף. נותנים לך אגרוף מכאן, אגרוף משם, אתה תנח קצת, אתה יכול לגרוף, בוא לגרוף. פעם אתה נח יותר מהר, פעם אתה עוצר, פעם עוצרים אותך, אתה אומר, עצרו אותי, אבל עצרו אותך כדי שמישהו ייתן אגרוף יותר חזק. כן. מי נותן לך אגרופים? השכל, הרגשות, פעם מרגישה ככה, פעם מרגישה, פעם רוצה את זה, פעם לא רוצה את זה. טוב, עד שאת כבר רוצה את זה, אז יש לך בעיה אחרת. עד שאת לא רוצה את זה, פתאום כן רוצה. מה שאת רוצה זה לצאת מהמנגנון הרגשי, להפסיק, די, עזוב אותי, מה, תן לי שקט. את רוצה פעם אחת שיהיה לי טוב בבפנים, מה שנקרא. מה זה נקרא טוב בבפנים? שכל מה שקורה את רוצה. טוב, לא תלותי בעצם. אני רק, תכף אני אגיד עוד משהו ואני אצא להפסקה. הנושא פשוט, יש רק ישות אחת בעולם שכל מה שהיא רוצה קורה ושלא יכול לקרות שום דבר בלי שהיא תרצה. מי זה הישות הזאת? הכוח שמניע את הכל. אפשר לקרוא לו אלוהים, אפשר לקרוא לו המציאות, אפשר לקרוא לו כלום, אפשר לקרוא לו שום דבר, אפשר לקרוא לו מה שרוצים, אפשר לקרוא לו אקראי, אפשר לקרוא לו איקס, אפשר לקרוא לו מה שרוצים, לא משנה. מפלצת הספגטי מופפת, מה שאתה רוצה תקרא לו, לא משנה. יש משהו שמניע את הכל. ומאחר שהוא נמצא לפני הכל, לפני המקום והזמן, זאת אומרת שלא יכול לקרות שום דבר בלי שהוא ירצה. האם הוא תלוי רגשית במשהו? לא, הוא תמיד מרוצה. הוא לא יכול להיות שיקרה משהו שהוא לא ירצה אותו, כי זה לא יכול לקרות בלי שהוא ירצה אותו. לא חשבת על זה. ברור. עכשיו, אם תצליח להגיע להשתוות תודעתית עם הראשון, תחווה כמות המציאות. יש כוח שמניע את העולם, נכון? משהו, כלשהו. אני קורא לזה הסיבה הראשונה, הרצון הראשון, התודעה הראשונה, המחשבה הראשונה, הכוח הראשון, כל אחד איך שהוא רוצה. מצידו של הישות הראשונה לא יכול לקרות שום דבר עד שהוא לא רוצה את זה, נכון? עד שהוא לא עושה את זה. זאת אומרת, לא מדובר פה, כשאני אומר תרצה את המציאות, לא מדובר שאם זה קורה אז תרצה. מדובר שמגיע למצב שזה לא יקרה בלי שאתה תרצה. זאת אומרת שהקיר... יכול לקרות שהוא לא ירצה משהו שהוא קורה, אבל זה כאילו... לא, בצד הישות הראשונה, יכול להיות קיר בלי שתרצה שיהיה קיר? לא יכול להיות. הוא הראשון, הוא עושה את הכל כל הזמן. הוא עושה את המקום... כן, איך הוא ימציא איזה משהו שיקרה בלי שהוא ירצה? אז הוא צריך לגרום לזה שזה יקרה. הוא הפריד, נתן בחירה חופשית. אין דבר כזה בחירה חופשית. כי הבחירה החופשית היא בתוך זמן ומקום. והבוחר זה הוא. הבחירה זה הוא. הוא מהווה את הבוחר. הוא מהווה את התודעה שבוחרת. הוא מהווה את חוויית הבחירה. הוא מהווה את האירועים. הוא מהווה את הכל. הוא ההוויה של הכל. הוא מהווה את המקום ואת הזמן.
אין שום דבר שנברא פה יכול לברוח ממנו. אתה לא יכול לקרוא שאתה לא יכול לברוח מהמקום. אתה לא יכול לברוח מהמקום, נכון? יש משהו שהוא... זה כמו שתגיד, המקום החליט. אני אשאל לך שאלה, יש מקום? אתה המקום? לא. עכשיו בוא נשאל את המקום. הוא רואה אותך? הוא לא יכול לראות אותך, כי יש רק מקום. שאתה פה יש פחות מקום? לא, זאת אומרת שהמקום לא יצטמצם בגלל שאתה נמצא או איננו, כי המקום הוא אותו מקום, הוא ממלא אותך בתוכך, תחיל לבר... זה קשה להבין את זה, כי אתה אומר כן, אבל השערה הזאת היא לא מקום, לא, לא. המקום בתוכה גם כן, אין שם שינוי. מהצד של המקום אין שינוי בין השערה לחרק. אין, זה אחד. המקום זה היש. סליחה, זה היש. כל דבר שיש, זה מקום. לא, וזה האוויר. גם? היש נמצא בתוך המקום. קנה לגבי הזמן. כל מה שאני בא להגיד... למה? רגע, שני הרי, אני רוצה לך לדבר כזה. מה זאת אומרת היש נמצא בתוך המקום? כל דבר שהוא יש. יש פירושו דבר שנמצא במקום מסוים בזמן מסוים, זה נקרא יש. נו, יש זה מקום. זה גם מקום, זה לא סתם. כן, לא היש יוצר את המקום. יכול להיות מקום בלי שיש שולחן. איך יכול להיות דבר כזה? יכול להיות מקום ריק. לא, זה הדבר הרקע, זה המקום? בסדר, אבל אז אתה יכול להגיד XY. בוא נראה לך, אתה יכול להגיד על אטומים. מבחינתי אטום זה מקום. בוא נגיד, תמחק את המקום, את האטומים, תמחק את הכל. תשאר בסוף מקום ריק וזמן. אם יש מקום ריק, יש אטומים. בסוף ההבדל יהיה רק ב-XY של ה-GPS, של הספייס הזה. טוב, שאתה מוחק הכל, נשאר רק מקום וזמן. יש לך רק הבדלי XY, במקום מסוים, בציר כזה, ב-Y כזה. אין סוף שתי אפשרויות. אני רוצה להסתיים את הרעיון, הנושא פשוט. יש ישות אחת שהיא, אם מבינים את זה, זה פשוט, אם מעניין אותך דברים, כן, זה פשוט. למרות שזה מורכב מה שאני אומר, כי יש דבר יותר פשוט מזה, להבין שזה אחד לא יותר פשוט. זה כל כך פשוט שאי אפשר להבין את זה. כי זה לא הגיוני כאילו, זה אבל הכי פשוט, אתה לא מבין שזה אחד, מה, אתה לא מסוגל. זה כאילו, אם עכשיו נגיד לא הייתי, נגיד שעכשיו הייתי בא בבית המשוגעים, אתה יודע, יש ואין שולחן זה אחד, הוא אומר משוגע לגמרי, כאילו זה לא הגיוני. זה כל כך, אבל זה כל כך פשוט, אתה כאילו צריך להיות כל כך טיפש כדי להבין את זה. כן, זה אומרים... אני אמרתי לך, נכון? אמרתי לך, או תזרקי את השכל, או תשתמשי, נכון? אם תצליחי לזרוק את השכל לגמרי, את בסוף לא תדעי להבדיל בין יש לאין. אם לא הלך בכלל שכל, לא הייתי לזה להבדיל בין יש לאין, זאת אומרת, שכדי לא להבדיל בין יש לאין, את צריכה או להשמיד את השכל לגמרי או לפתח אותו לגמרי. מי שאין לו שום שכל, אז הוא אפילו לא יודע להבדיל בין יש לאין. זאת אומרת, זה מאוד פשוט, אבל זה יותר מדי פשוט. כאילו זה כל כך פשוט, שאתה לא מסוגל להבין את זה. כאילו זה לא, זה כל כך פשוט, זה כבר לא הגיוני בכלל. אז נלך לצד של השכל. בשכל, בקצה, בסוף גם תביני שזה אחד. בכל מקרה אותם, יש ישות אחת שהיא עושה את הכל. מהווה את הכל, רוצה את הכל. וכל מה שאתה רוצה זה לחוות את המציאות דרך העיניים של מי שעושה את הכל, כי אז תמיד הכל יהיה כרצונך, ואז לא תהיה תלוי, ואז תמיד יהיה לך טוב. ואז אתה תראה את הגשם יורד, אתה תחווה שאתה עכשיו רוצה שהוא ירד. זה אתה רוצה שהוא ירד, לא אחרי שהוא יורד אתה רוצה אותו, אתה גורם לו לרדת. ולכן, עכשיו, אתה לא יודעת להגדיר את זה, אבל זה מה שאתה מחפש. למרות שיש משהו יותר טוב מזה. בסדר, שזה ההבנה שזה אחד, זה עוד יותר טוב. שגם לא תרצה בכלל שהוא ירד, עזוב, למרות שהוא אומר, טוב, הוא יורד כי אני רוצה, אבל הוא רוצה משהו עוד יותר טוב, לא רוצה כלום. זה עוד לפני בכלל, עוד שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה, משהו עוד יותר גדול. אתה יודע, זה מספיק לי, זה תהליך, שעשיתי פעם איזה סדנה, נקראת איינד כזה, אתה יודע. מכיר. זה היה שם איזה תרגול, ששואלים אותך, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה. צריך לברוח מהסדנה. אז מישהו שאתה אמרתי, לא רוצה כלום. זה לא נכון, שאמרת לא רוצה כלום, התכוונת להגיד תפסיקו להציק לי. זה לא רוצה כלום, אני רוצה שתפסיקו להטריד אותי. משהו עושים כבר, כן. לא, אני לא אומר את זה, לא אומר את זה, אני אומר משהו אחר. לא, ברור לי. אתה, זה אותו קונספט, נכון, אותו קונספט. בכל מקרה, אתה הבנת למה אתה לא מצליח להתרכז? כי יש בתוכך, בתת הכרה, משהו שרודף אחריך. 24 שעות ביומה. איך שרבי נחמן אמר, חדל לך לרדוף אחר הבהמות. מה זאת אומרת, היה בן מלך שלך לאיבוד, והוא חשב בטעות שהוא עבד, ואז הוא ביער הלך, היה שם איזה סיפור ארוך, ואז ביער הוא היה רועה צאן,
וברח לו הבהמות ביער, והתחיל לאסוף אחריהם, וכל פעם שהוא בא לתפוס אותם הם בורחים, הוא בא לתפוס אותם הם בורחים, אז הם עוצרים, איך שהוא בא, בורחים. כאילו אומר, הבן אדם אומר, אין, אני רק אשיג את זה לטוב, אז זה בורח לו. אומר, אני רואה את זה, זה בורח לו. ואז הוא פגש ביער איש אחד שקראו לו איש היער, אחד כאילו חוצן, חייזר, לא קשור, שהוא כאילו, הוא לא איש היער, הוא הנורמלי, אבל בגלל שכולם לא נורמלים פה, אז אומרים שהוא לא נורמלי. אז אותו איש יער אמר לו, תפסיק לרדוף אחרי הבהמות, כי הבהמות האלה זה ההבנות שלך. בגלל המחשבות המשוגעות שלך, דבר, אני רודף, רודף. מה אתה רודף? מה? מה אתה, איפה אתה רודף? אתה רוצה להגיע בסוף? מה אתה מתקדם? צריך להתקדם, להתפתח. יש מלא אנשים שאומרים, כן, אבל לפי השיטה שלך, לא נעבוד. לא נעשה. תעשה. אין מה, זה כמו חמור, אומר, אבל אם אני, אבל אם תיתן לי את הפתרון, לא צריך להיות חמור. אז תמשיך להיות חמור. הבנו, עכשיו אנחנו נעשה, אה? מה הייתה הבדיחה? האשמנו אותך. כן, שהרבה שמאשימים, כן, עכשיו בגללו לא נעשה, בגללו לא נהיה משוגעים. כמו המלך, יום אחד מישהו ראה את המלך עובד קשה, אמר לו, תקשיב, אתה לא צריך לעבוד קשה, אתה מלך. צריך שיעבדו בשבילך. אמר לו, רגע, אבל אם אני מלך, אז אני לא צריך לעשות שום דבר, לא מוכן, רוצה להמשיך לעבוד. טוב, תעבוד. אבל לא צריך, אתה יש לך הכל, אתה יכול ליהנות מהדבר עכשיו, אני צריך לעשות. עכשיו, אני לא אומר לו לעשות, תעשה לו, תעשה, זה לא משנה. תבין. עכשיו נעשה הפסקה כמה דקות, ונמשיך. תודה. אני עוד השתחררתי מהתחושה שאם אני אמלא את הרצונות שעוד לא מילאתי אותם, יהיה לי טוב. ישראל להודו, שאם תמלא אותם, כן, שגם יהיה לך טוב. שיהיה לי טוב. אתה חושב שזה טוב? כן, אבל למרות שיש לי איזו הרגשה, תחושה עמומה שזה לא יעזור. מאוד פשוט, תעצום את העיניים, אתה לא צריך לעצום את העיניים. תדמיין שיש לך את הכל, עכשיו תבדוק אם אתה לא רוצה עוד שום דבר. מאוד פשוט, מהר מאוד תגלה שאתה עדיין רוצה. לא, אני מדבר ברצינות. נכון, אני עדיין רוצה. אז השתחר, הבנת? כן, אני רוצה להיות צבא רצון, במרכאות, מעכשיו. נכון, אוקיי. אבל הבנת שלא משנה מה יהיה, אתה תמיד תרצה יותר או משהו אחר? כן. אז מה אתה באמת רוצה? תבין קטע, אתה רוצה למלא את הרצון שלך, נכון? אתה רוצה למלא את הרצון, למה? כי אתה רוצה שיהיה לך את מה שאתה רוצה. אבל מה, אבל יש בעיה רצינית, כי כל מה שיש לך אתה לא מספיק לך. אז מה, אז דבר שמה, ואתה מצד שאתה רוצה למלא את מה שאתה רוצה, זאת אומרת, שמה אתה באמת רוצה? להגיע למצב שיהיה לך את הכל, או שלא תרצה אותך שום דבר. או שזה בסדר לי שאני רוצה כל הזמן. זה אותו דבר. להגיד אני לא רוצה כלום, או להגיד אני תמיד רוצה את מה שיש, להגיד זה בסדר לי שאני לא רוצה את מה שיש, זה לא דבר. יפה, זה מה שאתה רוצה. הבנת? ושתבין שזה מה שאתה רוצה, אז תמיד תהיה ממוקד על זה גם כן, אז המחשבה שלך לא תפרח יותר, ואז גם תמצא. כשתקום בבוקר ותשאל את עצמך איך אני מביא את עצמי למצב שבו אני מרוצה ממה שיש לי בלי לחפש יותר, אתה תגיע לזה. אבל כשזה מה שיעניין אותך, אם אני מעניין אותך עוד דברים, אתה לא באמת רוצה את זה. כן. אתה כתבת ואמרת שאתה יכול לתת לי מה שאני רוצה. מה בא? איך אתה עושה את זה? איך אני עושה את זה? מה את רוצה? שאני אפסיק לרצות. אפסיק לרצות, מאוד פשוט. שאלי את עצמך למה אני רוצה. אם תביני למה את רוצה, הרצון שלך יעלה. למה לשאול את עצמי למה אני רוצה? למה יש לי רצון? אם תשאלי את עצמך למה אני רוצה, הרצון שלך יעלה בסוף. הנה, התחייבתי לך. אני אשאל... למה אני רוצה? כן. למה אני רוצה? כן, למה אני רוצה בכלל? אז אני אגיע שזה לא בשביל דתי. נניח שזה, לא. את הגעת כבר, מה זה אני אגיע? הגעת? כבר מקודם. כרגע את חובה שזה בשליטתך, או מה את חובה עכשיו? לפעמים ככה, לפעמים ככה. אז אומר שעוד לא הגעת שזה לא בשליטתך. תתרכזי טוב טוב, אתה הולך להגיד, כן, אז אני אגיע. לא, לא. אם היית אומרת, הגעתי, היינו מתקדמים. אבל אמרת, אני אגיע, אז אומר שעוד לא הגעת. קודם כל, את באמת חובה 24 שעות שהרצון שלך לא בשליטתך? לא, אבל אני חובה קצת. יפה. קודם כל תתעמקי בזה, עד שחוויית הרצון שלך, שלך תיעלם. זאת אומרת, תביני שזה לא רצון שלך. אבל איך אני אתענק? איך הגעת למסקנה שהרצון שלך לא בשליטתך? מה עשית? במיוחד שאלתי את עצמי, נגיד שהלכת איזשהו מקום, אני הולכת, אני מחליטה, ואז ראיתי שזה באמת לא אני. תעשי את זה עוד ועוד ועוד ועוד, עד שכל יום תהיי בחוויה שאין לך בחירה. אוקיי? זה שלא. אה? זה אני יכולה... תעשי את זה, יפה. מה יקרה לך אחר כך? אחר כך את תרגישי שאין לך בחירה.
מה יקרה לך בשלב אחר כך? אחר כך את תרגישי שאת נעלבת בכלל, שאת יותר אותך, בסדר? כן. ואחר כך את פתאום תהיה מישהו אחר. כי כשתעלמי כפי מה שאת, את תהיה פתאום אלוהים. רגע, אז אני רוצה את הכל. זה הגשם עובד כי אני רוצה, אוקיי? ואחר כך תמשיכי לשאול למה אני רוצה, למה אני רוצה. אבל לא למה אני הקטנה רוצה, למה אני המציאות רוצה. ואז תגלי שזה אחד, ואז יהיה לך את הכל. נכון, אבל תסבירי מה הבנת בתהליך, בלוגיקה. לא, לא, זה הדבר חשוב להבין. מי זה שרוצה? את צריכה להגיע למצב שתוך כדי שאת ישנה בלילה, בחלום, למה אני אומר תמיד בשם? זה הדרך לבדוק. היא המודעות שלך באמת חזקה. כי בחלום אתה כאילו בכלל לא מודע לעצמך. בוא נבדוק, כי בחלום אתה גם מודע לעצמך. אתה יודע, זה קרה לי. יש לי שאלה, אתה מוליץ לעשות את השאלות בכתיבה או בחשיבה? סתם מתודולוגיה. גם וגם. למה? כי שאלת. לא, אני מדבר ברצינות, אני מדבר ברצינות. אם שאלת, זה אומר שיש יתרון כלשהו בכתיבה. נכון? אחרי, לא היית שואל, לא אמרת לי בריצה. אתה בכתיבה, נכון? לא, מה? אתה אומר שיש לזה כל מי שרוצה, שיכתוב תובנות של עצמו אפילו, ואני מפרסם אותם. יש מקום, מפרסם תובנות. תובנות לאנשים שבאים אחר כך שקוראים את התובנות, מקבלים תובנות, מקבלים שכל חדש. דרכי התבוננות, נגיד שאתה כותב, איך יצא האתר בכלל? מתובנות. אמרתי, אני אכתוב תובנות. כתבתי וכתבתי וכתבתי, אז יצא האתר. אמרתי, טוב, אתה כותב, תרחיב, תפרש. אז יצא האתר. משהו כזה, זה חלק מהסיפור, יש עוד סיפורים, זה חלק. כן, אז מה הבנת? שלב ראשון? שאני אשתוק ממי זה שרוצה. נכון. שאני עושה כל מיני פעולות, אני אשם את עצמי מי זה זה. למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה? עד שתגיעי למצב שבשינה, תוך כדי שאת ישנה, שכאילו אין לך תודעה, שכאילו מתנתקת מפה. זה חצחה, דרך אגב, לפני זה, היה אחרי שתמלנתי הרבה את ההרצאה שלך, ממש בלילה, ממש כאילו הייתי שם. הייתי שמה. ככה צריך. כלומר, כאילו, הייתי ממש מודעת, זה היה... ככה צריך. זה השינה, כן. אבל זה אמור להישאר, זה לא אמור להישאר. זה היה רק פעם אחת. אם היא פעם אחת הייתה בתוך זה באמת, זה לא היה בורח לה. אבל גם כשהיא הייתה עירה, זה לא היה שם באמת. אז מה זה אומר, שזה לא היה בורח? כן. יש כזה, תגידי, ב... למה לא יכול להיות שזה יעלה גם אחרי? למה לא? תגיד, זה הקונספט של המדרגות בעצם? יכול להיות, מבחינתך זה לא יעלה, אבל... תקשיב, אני יכול בלוגיקה. מבחינת העולם שלנו, אני יכול פתאום להשתגע. פתאום, כמו ש... אתן לכם דוגמה, נגיד עכשיו, מים ששופכים זורם למטה, נכון? טוב, אז אתה יכול להיות שפתאום יזרום למעלה. פתאום יקרה, זרם למעלה, שני האחרונות. באותה הסתברות, יכול להיות, אבל באותה הסתברות אני פתאום יכול להשתגע, לשכוח הכל. אבל כל הזמן שאנחנו בתוך רצף של סיבה תוצאה, אני לא יכול ללכת אחורה. כי זה מקיף את הכל. כי אם אתה פעם אחת מבין את השורש, אז כל המחשבות שלך נובעות משם. אתה לא יכול לחשוב שום מחשבה בלי להבין שזה אחד. אבל היא הייתה בתוך השורש, והיא חפשה את הפעם ראשונה. היא לא הייתה בשורש, הייתה בעוצמה מסוימת. היה לה התנוצצות וירידה. זה בעצם מדרגות שמדברים עליהן? רגע. אני רוצה לענות לרגע שנייה, אני אגיד לך תשובה. אתה שאלת האם זה לא יכול להיעלם, נכון? רגע, שנייה, שנייה. הוא שאל האם זה לא יכול להיעלם. אז הסברתי שזה יכול להיעלם, נכון? למה זה יכול להיעלם? אני רוצה לך להסביר את זה עוד. למה זה יכול להיעלם? כי אצל כל האנשים בעולם יש את השכל של האחדות ויש את כל השאר. כמו שקודם דיברנו על המדיטציה, יש את המודעות של המדיטציה ויש את שאר החיים. אצל אף אחד, השכל שלו לא מקיף את הכל. זאת אומרת, זה לא איזו הבנה שהיא נמצאת לך בתוך כל הדברים. אם אתה מבין פעם אחת מה מקיף את הכל, אז ודרך זה אתה גם עכשיו שאתה רואה את השולחן, אתה גם מבין שזה יש ואין זה אחד, אז אתה גם... אז גם כשאתה מדבר על השולחן, אתה מדבר על יש ואין שזה אחד. אתה תמיד נמצא שם. לכן, כל זמן שההבנה של האחדות היא נפרדת משאר הדברים בעולם, אז היא רצו ושוב פעם, ככה פעם, ככה, און אוף. אבל אם תגיד להבנה כל כך עמוקה, שכאשר תגיד את המילה אני, את תחווי שזה אני ולא אני, אז זה תמיד יישאר לך. זה תשובה אחת, זה הבנתם? זה תשובה אחת. תשובה שנייה שאני כן עכשיו אתן תשובה אחרת. מה שאלתם? האם זה נעלם? תשובה זה לא נעלם.
שום דבר לא נעלם. היא נגיד, שמעה את ההרצאה, חוותה את זה, זה לא נעלם ממנה. יש, עכשיו, שהיא אומרת שזה נעלם, זה יצר הרע גדול יותר. יש לה דרגת קושי גדולה יותר, אבל זה לא נעלם, זה אף פעם לא נעלם, אין שום... זה לא שאתה עובד וזה נופל. בפרספקטיבה אחת, אתה עולה, דוגמה, נגיד אתה לדוגמה, אוקיי? נגיד מנה מתאמן באומנויות לחימה, ואז הוא משיג, נגיד, חגורה כחולה. עכשיו מביאים לו מה השמן כחולה? שחורה. שחורה, נגיד, אוקיי. ואז מביאים לו מישהו מחגורה שחורה. עכשיו, מה זה אומר? והאור של החגורה השחורה מכסח את האור של הכחולה. אז מה זה אומר? שהידע שהוא חש בכחולה נעלם? לא, פשוט הוא יותר גדול. לא, יפה. מתי? הבנת את זה לא מגיע, זה לא נעלם. רק פשוט, עכשיו נכנס לה שיגעון עוד יותר גדול. פשוט גילתה אותו. אז היא עוד פעם עולה. אז עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אז זה מה שאתה בעצם... עד שאתה מגיע למאסטר, ששם אתה בלתי מנוצח. אתה מדבר איתן מדרגות. אה? כן? לא, אבל זה לא נקרא מדרגות. למה זה לא מדרגות? אז אני אגיד לך למה לא. למה? אתה מתלב בראש של המדרגות. לא, זה נשמע לי איזה דבר. שם מגניב כזה, שם מגניב, או מדרגה, איזה מדרגה הגעתי עכשיו, נכון? לא, לא בקטע של מדרגה. אז מה זה אומר עבורך? מה זה אומר עבורך? זה אומר עבורי. מה המשמעות של זה עבורך? בשבילי המשמעות הזה שאומר, שאתה לקחת, אתה בעצם... כן, אה, סולם, בקטע של סולם. כן, בקטע של כאילו, זה מה שאומרים בזה, אבל כשאצלך אני מבין את זה, הרבה יותר טוב בצורה... כן, ספרים לך מדרגת הבינה למדרגת החסד, מה זה אומר? אני מסביר את זה בהיגיון, לכן זה לא קשור לקבלה ולא קשור לכלום. לא, אני גם מבין גם את ההיגיון שזה נשאר, אני מבין שזה נשאר. אתה גם מבין גם את הלוגיקה של זה, זה לא אמונה. עכשיו אומרים לך שתהיה במדרגה הזאת, תגיע למדרגה הזאת, אבל למה? למה שזה יבוא? פה אני מסביר לך בדיוק. זה לא כמו שהקשקוש של המקובלים, אם תקרא בזוהר, זה יזכך אותך. איך זה יזכך אותי? איך זה עובד? תסביר לי. אף אחד לא יכול להסביר איך זה עובד. למה? כי זה גם לא עובד. למה בן אדם שקורא זוהר וקבלה מרגיש התעלות רוחנית? בדיוק כמו בן אדם שלוקח סמים שמרגיש התעלות רוחנית. למה? כי הזוהר כתוב בשפה לא ברורה. אז כשאתה קורא אותו, אתה פשוט דופק לעצמך את המוח. אז זה לא, אז אתה רוצה, זה כאילו, זה כמו לך לבית משוגעים, תשתגע, ואז תחווה שחרור מהבעיות שלך. זה לא שונה, זה אותו דבר. תבין, ספר הזוהר שכולם מעריצים, קראתי מה הרגשתי. אתה כמו, לך תקרא טקסט בסינית 5 שעות, וגם אחר כך תרגיש, אתה כבר לא יודע מי אתה בכלל. תגיד, קראתי טקסט בסינית, נסה לקרוא סינית 5 שעות, משהו שאתה לא מבין, ואחר כך תראה מה אתה חווה. זה סתם, זה קרקוש של הזוהר. אבל אני לא מה זה מסביר לך, תעשה ככה, זה הולך לפה, זה הולך לשם, זה, עד ש... נתפס. כן, אז זה בשביל מה שאני אנסה להסביר, זה גם קשור למה שאני מדבר על זה. כן. יש לי פה כמה. אנחנו דיברנו על הייאוש. על הייאוש לא במובן הזה של... עוד לא דיברנו, אמרנו שנדבר. לא, זה לדוגמה, מה שאני רואה משותף, זה בסופו של דבר, זה סוג של... איך אמרת, להאיץ חלקיקים, אז להאיץ שאלות, עד שאתה בסוף מתייאש, או מגיע לזה נקודה של משהו שם במוח, לא יודע, פתאום טוק, נתפס שם, ואז פתאום אתה... מקבל את זה. תקרא לזה ייאוש. הייאוש מהאחיזה. הייאוש מהאחיזה. אתה נאחז בהפרדה. כן, אתה נאחז בהפרדה. איך קוראים לזה האגו? בשכל המפריד נקרא לזה ככה. תראה, כולם מדברים על אותו דבר. כן. לא רק הם, כולם מדברים על אותו דבר. לא, סתם ככה. אבל אם אנחנו מדברים על השכל שלהם, כמובן שהם טועים. הם, זה, אתה תגיד את השם, אני לא אגיד את השם, אין לך דבר. לא משנה, אבל שאני, כולם, חכמי המקובלים לצורך העניין, זה הכל טעות. כי הסיבה שהם לא יודעים, למה הם לא יודעים שזה טעות? אני אומר שהם טועים. זאת אומרת, שואלים, מה זאת אומרת? והם לא יודעים שהם טועים? איזה יכול להיות, מה אתה, איזה יכול להיות שהם אומר שהם טועים, שכולם טועים? תתפסו מקובל אחד, שיגיד לכם שהוא עצמו הגיע, תשאלו אותו, אתה יכול להתקדם? אם הוא אומר שכן, זה אומר שהוא עוד לא יגיע לקצה. ולכן אני אומר שהוא טועה, כי אני מבטיח לו שאם הוא הגיע לקצה, הוא יראה שזה לא נתן לו שום דבר. הם חושבים שהם צודקים בדרך שלהם, כי הם עצם עוד לא הגיעו לקצה שלה. כי הם מאמינים. לא, כי הם עוד לא הגיעו לקצה. למה? ואם הוא יגיד שהוא לא, הוא לא יכול להתקדם? אנחנו נבדוק אותו אם הוא יכול להתקדם או לא. נשאל אותו, אין דבר כזה לא יכול להתקדם. אדם אומר לך, אני לא יכול להתקדם. אני אומר לך, הגעתי לקצה, אין לי לאיפה להתקדם. אתה יכול להתקדם? חכה, אבל תראה קודם כל אנחנו מתקילים, תלמד את הלוגיקה. עכשיו אתה שואל מישהו... אני אראה לזה רק כשאני אגיע לעבודה שלך. לא, אתה תבין, זה לוגיקה פשוט, לא, אתה תלמד על עצמך, שתדע. נגיד שבן אדם אומר לך, אני הגעתי לטופ, אי אפשר, אני לא יכול יותר להתקדם, רוחנית, לא יכול להתקדם, בסדר?
איך מוכיחים שהוא יכול להתקדם? עוד פשוט אומרים לו, טוב, למה אתה עושה, הוא עושה משהו הרי לך, מה שהוא עושה, זל, מדבר, נושם, אוכל, למה אתה עושה את זה? בסוף, למה הוא עושה? כי זה מה שהוא רוצה. נכון. זאת אומרת, עכשיו נגיד, אומר לך, למה אני עושה? כי זה. אוקיי, אתה אומר לך, בלי סיבה, דוגמה. הבורא. יש את החוכמולוגים שאומרים, אני עושה בלי סיבה. הבורא מחליט. כן. וכן, לא, בוא נלך קדם על הבלי סיבה. אין בלי סיבה, אין דבר כזה בלי סיבה. אין דבר כזה בלי סיבה. יש פה, תקשיב, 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 תלמד, תלמד רגע, תקשיב. אוקיי. יש את אלה, הוא אומר, הגעתי לטופ. היום כאן נסביר את הלוגיקה, הלוגיקה פשוטה. אם הגעת לטופ, לא אמור להיות לך רצון. אם יש לך רצון, לא הגעת לטופ. כעיקרון. האם יש לך רצון כלשהו, האם אתה חווה רצון? אם כן לא הגעת לטופ, זה קודם כל השכל. אוקיי, אם הגעת לטופ, אז איך יש לך תחושת חסר? איך יש לך רצון לתת? הגעת לטופ. אבל גם אתה הגעת לטופ. אתה מה אכפת לך ממני? אני לא הגעתי לטופ. הנה, פורמלי לא הגעתי לטופ. בסדר? פתרנו את הבעיה, עכשיו אני אתקדם. אני מסביר לך איך להגיע לטופ, אתה תגיע, אני לא הגעתי. לא רוצה להגיע. זה ההבדל. אני לא רוצה להגיע. אבל עכשיו בוא נתקשיב, תקשיב, זה נקרא להגיע לטופ, שאתה לא רוצה להגיע לטופ. אבל עזוב, לא רוצה להגיע לטופ. טוב לי איפה שאני בלי להגיע לטופ. יש לי רצון, חיסרון, ולא רוצה להיפטר ממנו. שזה מה שאמרת קודם, נכון? שזה השלמות. כי להיפטר מהרצון זה לא... זה, אתה אומר, אני כל כך במודעות, שגם בלי מודעות אני, לא, אני חווה את המודעות. אז ככה, קודם כל, אם יש לך רצון, זה אומר שאתה רוצה להרגיש טוב, ואם מישהו אומר שהוא עושה את הדברים שלו בלי סיבה, אז אומרים לו, למה אתה לא עושה דבר אחר? מוכיחים לו שמה שהוא עושה זה עם סיבה, ואם הוא עושה משהו עם סיבה, עוד פעם, אם מישהו אומר שהוא עושה בלי סיבה, מוכיחים לו שהוא עושה עם סיבה. כי עובדה שהוא לא עושה דברים אחרים בלי סיבה, עובדה שהוא כן פועל בשכל. אם בן אדם פועל מהשכל, זה אומר שהוא פועל בתוך תפיסה טוב ורע. וזה אומר שהכוח שמניע אותו זה הרצון לטוב. ואם הכוח שמניע אותו זה הרצון לטוב, זה אומר שהוא עוד לא הגיע לטופ. כי אם תמיד היה לו טוב, אם עכשיו הוא החובש שלמות, הוא לא מחפש, הוא לא מחפש לעשות טוב. אבל אם מישהו אומר, זה לא אני עושה, זה אלוהים, למה אני זה? כי אלוהים עושה. כן, המורה. אוקיי. עכשיו תראה, בן אדם גם תמיד יכול גם לשקר. עכשיו השאלה היא פשוטה. בן אדם שאומר לך, כי אלוהים רוצה שאני אעשה. דוגמה. זה לא הרצון, הרצון שלי תקוע, שדלו לי אותו. אוקיי. כשהוא אומר הרצון, עכשיו השאלה היא פשוטה, אותו אדם, מה הוא חווה? שזה רצון, אתה שואל אותה, יש לך בחירה, דוגמה? שואל אותה, יש לך בחירה? מה הוא עונה? לא. אין לו בחירה? אין. אוקיי, עכשיו, אם באמת הוא היה חווה אין בחירה, אז הוא לא היה אומר, אבל באופן מוחלט, בדרגה אחרת, האם יש לך טיפה בחירה על משהו? האם בחלום שאתה יושב יש לך בחירה? אני הבן אדם הזה. אוקיי. לא, אוקיי, נגיד אומר אין לך בחירה, דוגמה. אני אומר, אין לי בחירה, ואני אומר שבעצם כל הבחירות שאני עושה זה רק כביכול. אוקיי, האם היית קיים? האם אתה קיים? אני קיים ו... תקשיב, תקשיב, קודם כל בלוגיקה, מה אמרתי קודם? אמרתי, אם יש לך רצון, זאת אומרת שיש לך תחושת חיסרון, זאת אומרת שאתה לא בטופ, נכון? כן. אבל אני אקצין את זה יותר, כי עכשיו בא החוכמולוג ואומר, אין לי רצון. דוגמה, אומר, אתה יודע מה? אין לי בכלל רצון. אני רובוט. האם אתה קיים? קיים. עצם יש שאתה קיים, זאת אומרת שאתה לא הכל. לא, אבל רצון, רצון... תתרכז בלוגיקה, אתה קיים? כן. אז אתה לא בטופ. למה אתה לא בטופ? כי יש משהו יותר גדול ממך, ואתה לא הוא, אז אתה לא בטופ. הבנת? לוגיקה, בן אדם אומר, מה? רגע, חכי. אם הוא מרגיש שהוא לא קיים. מישהו מרגיש שהוא לא קיים? אז איך אתה מדבר איתי? דוגמה, אז איך אתה מדבר איתי? שנייה, חכי, אנחנו עולים שלב שלב. בן אדם אומר, אין לי רצון, בסדר? אלוהי מה שרוצים. אתה קיים? קיים. הוא אומר לך, לא, אני לא קיים. אוקיי, אתה גם קיים. הוא אומר לך, לא, אני קיים רק כחלום. טוב, כחלום אתה קיים. קיים כחלום. אתה, מישהו חלם, אתה חולם שאתה קיים. יפה. אז אתה כחלום, אתה לא השלם. האם אתה המציאות? לא. אז אתה לא השלם, אז אתה לא בטופ. לא, אבל דיברנו על משהו אחר. אנחנו דיברנו, אם אני מגיע לך שהוא הגיע לטופ. אוקיי. לטופ, רק אם אתה, סך כל הדברים אתה בטופ. אז הוא אומר לך, לא, אי אפשר. אתה יכול להיות יותר גדול ממה שאתה. אז יש כאלה שגידו, אי אפשר. ואיך אתה יודע, אולי אתה כן יכול. תגיד שמישהו יגיד, אני הגעתי לטופ שאני יכול. אפשר להגיד, כן, לא, לטופ אי אפשר, אבל לטופ שלי אני הגעתי. הוא אומר, איך אתה יודע שהגעת? אולי יש יותר גדול. אומר לך, לא, אי אפשר, אני בטוח שאי אפשר. אבל זה לא, לוגית לא נכון, כי אם לא הגעת לטופ של השכל האובייקטיבי, אז אתה לא יכול להיות בטוח בכך שהגעת לטופ של עצמך.
אם אתה לא יודע הכל, אתה לא יכול להיות בטוח שאתה יודע את כל מה שאתה יכול לדעת. מי שלא יודע את הכל, לא יכול להיות בטוח שהוא יודע את כל מה שהוא יכול לדעת. ולכן תמיד יהיה לו ספק אם הוא יכול לדעת יותר או פחות, יותר. ולכן תמיד יהיה לו רצון לדעת יותר. ולכן הוא אף פעם לא בטופ. בדרך אבסורדית... יש פה אחר כך שאלה אחרת, מי שהגיע לטופ הוא יכול להתקדם. זה כבר פרדוקסלי. הוא יכול ולא יכול. למה? אבל זה פרדוקס. מצד אחד הוא יכול. אני לדוגמה, למה אני עושה את מה שאני עושה? אני מתקדם, אני כל הזמן חווה חדש. אבל מצד שני, אני כל הזמן חווה את אותו דבר. זה דבר מפוחו. כאילו מצד אחד זה חדש, מצד שני זה אותו דבר. זה כמו אלוהים, הוא יכול... כמו נגיד אין סוף. אין סוף יכול לגדול? לא. אולי כן, אתה יכול להגיד, נגיד שני אין סוף. אין סוף עוד אחד, אין סוף עוד שתיים, אין סוף עוד שלוש. אבל זה אותו אין סוף. ומי ברא את אלוהים? אלוהים אחר. מי ברא את אלוהים? אלוהים אחר. מי ברא את אלוהים? עוד אחד אחר. מצד אחד זה כל אחד... אתן לך דוגמה. המקום והזמן עשויים מאותו דבר, נכון? למה עשויים מאותו דבר? המקום והזמן עשויים מאותו דבר, נכון? לא, לא מבין את השאלה הזאת. המקום והזמן עשויים מאותו דבר. המקום עשוי ממקום, הזמן עשוי ממקום, ומה שעוטף אותם זה... המקום עשוי מאין מקום, מאין מקום. אוקיי. עכשיו, שתאר, אתה צריך מה קורה שאתה ישן. תמיד, אתה צריך שאתה ישן או להתבלבל. תתרכז. המקום אין מקום, הזמן מאין זמן. במקרה אין זמן ואין מקום זה אותו אחד. זאת אומרת, המקום והזמן עשוי מאחד, נכון? והאחד ממה עשוי? ומשהו שהוא עוד יותר פנימי, וזה מה עשוי, עוד יותר פנימי, עוד יותר פנימי, עוד יותר פנימי. בלוגיקה זה ברור, כאילו עוד פנימי, עוד פנימי, עוד פנימי, עוד פנימי, אבל מצד שני, מלפני המקום והזמן, ומטה זה אותו אחד. אין, והאין במה עשוי מאוד אין, וזהו במה עשוי אין, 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 אין. מצד אחד, מה ההבדל בין אין לשני אין, לשלושה אין, ארבע אין? גם וגם, אתה יכול להגיד יש, אתה יכול להגיד אין. אתה מבין? אתה יכול להגיד שיש. הוא פעמיים לא נמצא. הוא פעם אחת לא נמצא. וכמו שרבי נחמן אמר, אמר, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. רבי נחמן אמר, לי יש את הענבה של כולם. מה זאת אומרת יש את הענבה של כולם? כל אחד יש לו את התכונות הטובות שלו, ויש אחד שיש לו התמחות בשמחה, אחד התמחות בחשיבה חיובית. הוא אומר, אני יש לי התמחות בענבה. לי יש ענבה במקום כולם. למה יש לי ענבה במקום כולם? כי הוא אומר, מה זה ענבה? ענבה זה לחשוב שאתה אין עין, אין אינו. הוא אומר, ואני חושב שהם לא נמצאים. אז הוא אומר, אני יש לי את הענבה שלהם, כי אני במקומם. הוא צריך לחשוב שהוא לא נמצא, צריך לחשוב שאתה לא נמצא. אני מוציא אותך יד החובה, אני אומר, טוב, הוא לא נמצא. אז אני יש לי את הענבה שלך. אז רבי נחמן אמר, אבל אל תחשוב שזה, יש פה, כאילו, אבל יש פה משהו עוד יותר גדול. רבי נחמן אמר, אבל את מי היה מחזיק יותר להם? מי יותר לא נמצא? כאילו, אתה יודע, כשאני אומר, הוא לא נמצא, כאילו, הוא מזלזל בו. לא, לא, אבל אני עוד יותר לא נמצא. עכשיו, אז לכאורה, זה כאילו יש לי ענווה יותר גדולה. נכון שהוא לא נמצא, אני עוד יותר לא נמצא. אבל מצד שני, זה גאווה. כי אם אני עוד יותר לא נמצא, אז אני לפניך. אם אני עוד יותר כלום, אז אני לפני הכלום שלך. רבי נחמן אומר, יש כבוד אלוהים וכבוד מלכים. מה זה כבוד מלכים? מלך פעם עושים את רצונו, פעם לא עושים את רצונו. אלוהים תמיד עושים את רצונו. למה תמיד עושים את רצונו? כי רק מה שהוא רוצה קורה. רבי נחמן אומר, מי שרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אם אתה אומר, אני רוצה כבוד, אני רוצה למלא את רצוני, הרצון בורח ממך. אבל מי שרוצה, כי הוא מקבל, את המקסימום שאתה יכול לקבל זה כבוד מלכים. שפעם יהיה את מה שאתה רוצה, פעם לא יהיה. אבל מי שרוצה כבוד אלוהים, שאף אחד לא יכול לעשות נגד רצונו, הוא אומר, מה השיטה? ישמע ביזיונו, ידום וישתוק. שזה קונספט הפוך מכל מה שקורה בעולם. למה מלמדים אותך אומנות לחימה? שאם יתקפו אותך, שתגיב, נכון? בעיקרון. אוקיי. שתגיב ויצאו. זה האורות של אומנות לחימה. יפה. מה רבי נחמן אומר? קונספט הפוך. אתה יודע מה אתה צריך לעשות? אם תוקפים לך, תשתוק. לא רק ידום וישתוק, גם תשתוק וגם תידום, אפילו בלב לא תרצה להגיב. לא רק שלא תגיב, אפילו אל תרצה להגיב. ואם אתה מספיק, ואז מה יקרה? מה יצא לך מזה? אומר לך, אתה יודע מה יצא לך מזה שלא תגיב? שיורקים עליך שלא תגיב, אתה יודע מה יצא לך מזה? שאתה תהפוך להיות כזה קטן, כמו חיריק. זה הפוך בכלל מכל העולם. מה, עשית אותי כזה קטן? לא, אל תעשה אותי קטן. אבל אנחנו אומר, אם תצליח, תהפוך להיות קטן, תהיה חיריק. חריק, חריק, אתה תהיה נקודה הכי קטנה. ומה אני אצא לכם, תהיה חריק, חריק, תהיה כלום.
אם תהיה כלום, תקבל את הכל. יש עוד מקום אחר שהוא כותב, הוא אומר, כשהולך לאדם שלא כסדר, יש בן אדם שאומר, היום הלך לי איך שרציתי, נכון? כסדר, בצורה מסודרת, אני רציתי, זה הצליח. ויש בן אדם שאומר, הלך לי לא כסדר, אני רציתי ולא הסתדר לי, לא הסתדר. רבי נחמן אומר, כשהולך לאדם שלא כסדר, ידע שיש לו גדלות. ידע שיש לך גאווה. טוב, מה אתה... אם אתה אומר, אם משהו לא קרה איך שרצית, זה סימן שיש לך גאווה. ואני תכף אסביר לך למה זה נקרא ענווה פסולה. כי מצד האמת אתה אלוהים, הכל כרצונך. אבל בגלל שיש לך ענווה, אתה אומר, לא, אני אלוהים, לא, לא הגיוני, אני לא אלוהים, מה פתאום? יש לך ענווה. בגלל הענווה קוראים לך דברים נגד רצונך. כי אם היה לך גאווה אמיתית, אבל רגע, אבל אני זה בכלל אלוהים, אני רוצה הכל. בגלל הענווה הוא קיבל את העונש. אבל פה רבי נחמן הפך את זה, אמר, למה הולך לך נגד רצונך? בגלל שיש לך גדלות. מה תקנתו? מה יעשה האדם שקוראים לו דברים נגד רצונו? או מה יעשה האדם שרוצה להיפטר מהאפשרות שיקרו דברים נגד רצונו? שאז במילה הוא לא ירצה יותר טוב, כי זה תמיד מה שהוא רוצה זה קורה. מה אומר? ישפיל את עצמו, יהפוך להיות מה? תהיה כלום. ואם תהיה כלום, מה זה בגמטרי האדם? מ-ה זה בגמטרי האדם. אומר, אם תהיה כלום, אז תהפוך להיות בן אדם. מה זה כלום? מה זה? מה זה מ-ה? אין לזה משמעות לגמטרי, אבל אני אומר, זה סתם משל הקטע. 45, 49. כן. מה זה מ-ה? 45. אדם זה א' ד' מ', זה גם 45. רבי נחמן אומר, מי שהוא, מה? גם באמת זה 45, 9. לא. ת' זה 400. לא. 441. נו, תעשה את זה ביחד. תשע. בקטנה, אם אתה תעשה בגמטריה הקטנה, יכנסו לך לשם, תשיעית מהמילים נכנסות לשם. קח את כל המילים, תשע, 10% נכנס לך לגמטריה הקטנה, תשע. לכן אין משמעות לגמטריות האלה, יש רב אחד מקובל, שהוא רב שממש, שפעם הוא לא היה רב, עכשיו הוא נהיה רב, והוא מומחיות שלו זה בגמטריות. עכשיו, זו שהוא זורק את הנרות, הוא אומר לך, זה בגמטריה, זה בגמטריה, זה בגמטריה. אבל אין לזה שום משמעות, אין לזה שום משמעות. ואם תחליף, נגיד שעכשיו הוא אומר לך, מה אם זה בגמטריה שפע, נגיד? דוגמה, נגיד. נגיד שנחליף את זה לשפה אנגלית. מה אם זה לא קשור לשפע בגמטריה? אז מה, הגמטריה שלך טובה רק לשפה העברית, לשפה אחרת, לא טובה? עברית זה שפת הקודש. כן, ומי ברת... אני יודע, ברור. ומי ברת השפה השנייה? אלוהים אחר? השטן. השטן, ומי ברא את האלוהים ואת השטן? מישהו אחר. זהו, במחשבה הזאת שאני חושב, אני לפעמים אומר שזה לא משנה אם אני סובל. כאילו ברמה לוגית. הלוגית, אני סתם עושה רעש, אז אני סובל, אז מה? כאילו, הוא נניח מטומטם, אז מה? כאילו, במה אני יותר טוב מזה שהוא מטומטם? הוא מטומטם. יש קיר, זה קיר, הקיר הוא קיר, השולחן הוא שולחן. נכון, זאת אומרת, למה אני מתאמץ להיות משהו אחר? למה אני מתאמץ להיות חכם בכלל, להבין בכלל? כאילו, הטיפשות הזאת שכאילו זה יעשה לי משהו אחר. כי יש פה שתי תשובות. הוא שואל, בשתי הפוכות. מצד אחד המחשבה שלך נכונה. אתה אומר, למה אני צריך להתאמץ להיות חכם? מה זה נותן לי? זה נהיה יותר חכם, מה זה נתן לי, אוקיי? מצד אחד זה נכון, כי אם אתה צריך להיות טיפש לגמרי, יהיה לך טוב. ומצד שני זה לא נכון, כי אם אתה צריך להיות חכם לגמרי, יהיה לך טוב. מה הבנת? שניהם נכונים. לכן מצד אחד זה נכון, כי באמת אם תצליח להיפטר לגמרי מהרצון להיות חכם, תהיה טיפש ואז יהיה לך טוב. זה קשה. זה, עזוב, זה לא מומלץ. תהיה חכם ואז תישאר שפוי גם כן בסוף. למרות שזה לא משנה, זה אותו דבר, זה קשה באותו רמת קושי. לא, ברור לי שזה, אבל השאלה כאילו... רבי נחמן אומר, מלאכה גדולה להיות כמו בהמה. מאוד קשה להיות בהמה. אנשים הולך ברחוב, תראה איך הוא חי כמו בהמה. כמו יש איזה רב אחד, לא נזכיר את שמו, שאומר, מה, אתה בהמה? במה אתה יותר טוב מהחתול? החתול חי יותר טוב ממך, אתה שואל מה אתה יותר טוב ממנו? הלוואי שאתה צריך להיות חתול. אין לשם את ההצעה הזאת. של הליצן? הוא אומר, חתול חי, חי, אתה חי, אתה חי, מה אתה יותר טוב ממנו? זה גאווה. כי אתה רוצה להיות יותר טוב ממנו. מה, מי החליט שאתה יותר טוב ממנו? אולי אתה לא יותר טוב ממנו. עכשיו, נניח שנביא מישהו יותר חכם ממך. אז אני אגיד לך, למה הגיעו לך את השכל? למה הגיעו לך את הבינה? זה הגיוני. זה שקר. קודם כל, בשורה התחתונה, לא הביאו לך את הבינה, הביאו לך את השיגעון. כי החתול חי יותר טוב ממך. תכלס.
אתה אומר, כן, אז אם אני צריך לחיות כמו בהמה, אז למה נתנו לי שכל כל כך מפותח? נכון. נכון, אז אני אומר, את קודם כל תבין שזה לא שכל, זה בכלל שיגעון. זה כמו משוגע אומר, רגע, למה השתגעתי? כי אתה קודם כל, קודם כל תקרא לילד בשמו. כל מה שהאדם שואף, נגיד הדתי, למה הם שואפים? כי הם תמיד גוררים חזה לכל צד הדתי. למה הם שואפים? נגיד לגן עדן. מה זה, הגן עדן עולם שכולו טוב? עכשיו, בהמה כבר עכשיו יש לה את זה. זאת אומרת שבדרגה הכי גבוהה אתה רוצה להיות בהמה. מה אתה רוצה להיות? בהמה. בסוף, בסוף, בסוף. אז הוא אומר לך, לא, אבל אני רוצה שיהיה לי טוב עם שכל, עם הבנות. הוא טוב לו בלי שכל. אז עולם שכולו טוב. ואז הוא אומר לך, לא, אבל אתה אומר לו, אבל השכל זה דיין הפרדה. הוא אומר לך, אז אני רוצה מעל השכל, נגד השכל, נכון? בסוף הם מגיעים לזה שהם רוצים להיות מעל השכל, מחוץ לשכל. הבהמה כבר עכשיו היא מחוץ לשכל. זאת אומרת שאתה כל כך הרבה מתאמץ כדי להיות כמו הבהמה. מה רע בבהמה? שני רע בבהמה, אתה אומר, תהיה בהמה. רבי נחמן אומר, נראה אותך אני חכם כמו הבהמה. זה בסיפור על החכם והתם, שהיה סיפור מעשה בחכם ותם. אז החכם בא לתם, אמר לו, תראה, אתה טיפש, אתה זה. אז התם אמר לחכם, תקשיב, אני, אם אני אלמד, אני יכול להיות כמוך. אבל אתה עם כל השכל שלך לא יכול להיות כמוני. עם כל השכל, קח את כל החכמים בעולם, אף אחד לא יכול להיות טיפש ולחוות שזה אחד. נכון? נגיד שעכשיו היה בא הטיפש ביותר בעולם, האדם הטיפש ביותר בעולם. ומה זה, איך נבדוק שהוא הכי טיפש? אם אין לו שום שכל. אם הוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע, לא יודע להבדיל בין יש לאין, לא יודע להבדיל מפה לשם, לא יודע להבדיל לפני לאחרי. אין, הוא הכי טיפש. עכשיו, כל החכמים בעולם לא מסוגלים להיות טיפשים כמו זה. ומה הם רוצים? להיות כמוהו. נכון. מה זה אומר? לא, אני לא רוצה. אני רוצה להתפתח. הוא סתם טיפש. להתפתח לאיפה? למקום שבו לא תרצה יותר. שזה אומר, אתה רוצה להיות טיפש. זאת אומרת, עם כל השכל, הם רוצים להיות טיפשים ולא מצליחים. זה בדיוק כמו שהיה לי פעם. בדיוק אנשים אמרו לי, ראו חברים עם שמאל לטעם, בגלל שכתב את זה. הוא סובל פחות, הוא סובל פחות. אבל זה לא כל כך נכון, כי גם הוא סובל. כולם סובלים בדרגה כלשהי, אתה סובל לפי רמת התודעה שלך. כולם סובלים. מה עוד? כן, שאלות. סולמות. מה אתה רוצה בסולמות? לא יודע, בא לי לבנות משהו, בא לי סולמות. אתה צריך, אז אני אגיד לך משהו לגבי סולמות. מישהו פעם אמר לי, משפט נכון, אמר, חוזקה של השרשרת נמדד לפי החוזק של החוליה החלשה ביותר. זה נכון. פיזיקלי. נכון, כי אתה יכול לעשות שרשרת שמחזיקה טונה, אבל באמצע יש לך איזה חלק קטן שמחזיק... מה? אומנת לחימה, תגיד אותכם לדוגמה, הצוואר... נקודת התורפה, כי לך שם השרירים לדוגמה, או מקומות שלך. זה שרירים קטנים, הכל קטן שלך. נכון, החוזק שלך מפילים לך אותו בנקודה ששם אתך... כמו שדיברנו אז על דוד וגוליית, נכון? כן. לא דיברתי איתך, דיברנו, אבל זה אותו קונספט, כן. הוא היה כולו מוגן, אבל היה נקודה אחת שלא מוגן, במצח, במקום הכי גבוה. כלומר, לשם אף אחד לא יגיע, בדיוק לשם הגיע. זה בהרצאה בעצם, לא דיברנו. לא משנה, זה אותו. עכשיו, מה הנושא? הנושא הוא, הסולם, אתה רוצה לטפס חזק, לאיפה אתה רוצה להגיע? אתה יודע לאיפה אתה רוצה להגיע? לא. אז אני אגיד לך, אתה בעצמך שעכשיו אתה צריך לבנות סולם, שיקח אותך לגובה של 10 מטר, 20 מטר, 100 מטר, אתה לא צריך שאתה רוצה סולם לטפס על עזריאלי. נניח שאתה רוצה סולם שעשוי מחבלים שמטפס לירח. אתה צריך סולם חזק חזק, כי בדרך יש כוחות וחסר חמצן, אתה צריך כאילו ממש. אתה רוצה למצוא סולם שיקח אותך מחוץ למקום. לאיפה רחוק אתה רוצה להגיע? מחוץ למקום בכלל. אתה רוצה בתודעה שלך לצאת מהמקום, להסתכל על המקום ובחוץ. על כל המציאות, על כל האירועים, להבין את כל המציאות, פירושו לצאת מהמקום. למה? להבין את כל האירועים, פירושו להסתכל לפני המקום, איך נוצר המקום. אתה צריך לצאת בכלל מהמקום. אתה צריך חבלים רציניים. זה לא יכול להיות בשלב אחרי שלב, אחרי שלב אחרי שלב. באיזשהו שלב חייבת להיות קפיצה שהיא לא קשורה לא קשורה לעשות עוד צעד. כי זה אין סוף, אף פעם אני לא אגמור את השלבים בסולם. אבל אני מרגיש שיש כן לדירוג מסוים. של הבנות, כאילו הבנות תנות, הבנות תנות. אז עכשיו אני אעשה לך, כי אתה בקטע של הדירוג, מדרגות. לא, אז לא את המדרגות, זה הרגשה שלי. אמרת דירוג, תקשיב. רבי נחמן אמר,
מצווה גוררת מצווה, נכון? כאן נדור, מצווה גוררת מצווה. ואז רבי נחמן אמר, כל מצווה, אחרי שהיא באה, היא מביאה אחרי עוד מצווה. עכשיו, בין המצווה למצווה יש עוד משהו באמצע, אוקיי? מצווה גוררת מצווה, אבל בין הקורנות של הקטר יש עוד, מה זה נקרא מצווה גוררת מצווה? כאן כל שכל מביא אחרי עוד שכל, זה הכוונה. אז רבי נחמן אומר, יש שני סוגי אנשים. מישהו הגיע לשלמות השכל, אז הוא לא צריך לרוץ למצווה למצווה. כאילו עשית מצווה, הגעת לתובנה, תחכה. תחכה לתובנה הבאה שתבוא מעצמה אליך, אתה לא צריך להתקדם. מה, חכה? אתה תהנה גם מה שיש בין המצווה. אבל מי שעוד לא הגיע לשלמות השכל, רבי נחמן אמר, הוא אינו עולה מדרגה לדרגה, כי הוא בחוץ לגמרי. הוא חושב שהוא עולה, הוא חושב שהוא מתקדם, אבל הוא בכלל בחוץ. עוד לא התחיל לחיות, עוד אין לו הוויה. הוא כל החשיבת, כל התפיסת המציאות שלו מעוותת. הוא אפילו אומר את המילה, אני, הוא לא מבין מה זה אומר. איפה הוא התקדם, לאיפה הוא אומר? הוא בכלל לא, מחובר, הוא בכלל לא קשור, הוא נראה לו שהוא התקדם. הוא החליף בית כלא אחד ובית כלא אחר. הוא החליף מחלת נפש אחת ומחלת נפש אחרת. הוא בכלל בחוץ, רבי נחמן אומר, הוא אסור לו לחכות. הוא צריך לוותר על מה שיש בין המצוות ולרוץ יותר מהר. כאילו, אל תחכה לתובנה הבאה שתבוא, תחפש אותה מהר, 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 עד שתבין ועכשיו תנוח. רבי נחמן אמר, כי הוא בחוץ לגמרי, הוא לא עולה מדרגה לדרגה. עכשיו אתה... יש שנוכל לצדיקים? צדיקים נחים, עכשיו תסתכל, עכשיו תסתכל משהו מסוים. מה שאתה שאלת, יש בסיפורי מעשיות של רבי נחמן שני דימויים, שני מקומות. בסיפור על הבן מלך והבן שפחה שהתחלפו, ובסיפור על הקבצנים, בשניהם הוא הביא את הדימוי שאתה צריך לצאת מחוץ למקום ואתה לא יכול לטפס לשם. בסיפור על הבן מלך והבן שפחה שהתחלפו, משהו סיפר, הבן מלך שמסיבה כזו או אחרת הפך להיות עבד, אז הוא היה ביער, ואז הם הגיעו לבית של איש היער שאמר לו תפסיק לרדוף אחרי הבהמות, ואז הם ראו שהבית של איש היער נמצא באוויר, ועוד למטה עוד יש נחשים. עכשיו, בלילה הוא צריך לישון, כדי שלא יטרפו אותו אחריות. אז אישה אמרו לו, בוא תישן אצלי. הוא לא אמר לך, תישן אצלך, יש נחשים. אז הוא אומר לו, תגיד, הנחשים מטרידים אותך? אני אגיד שלא נחשים, למה אתה יכול לטפס למעלה? אז זה הבעיה שלו, יחידה לעשות נחשים, איך אתה טפס למעלה? ואז רבי נחמן אומר, אז הוא לקח אותם. עכשיו, אותו דבר, יש גם במקום אחר בסיפורי מעשיות, בקבצנים, שרבי נחמן אומר, יום אחד החכמים, וכמובן שיש באתר הרצאה שמסבירה את כל הסיפור הזה. על הקבצנים, שמסבירה את כל הסיפור עם כל הפרטים שלו. זה נקרא מעשה משבעה קבצנים, הקבצן עם הגיבנת. אגב, זה נכון שהוא לא סיים את המעשייה הזאת? לא סיים. השאלה מה זה נקרא לסיים, והחלקים שהוא סיים, הוא כן סיים. שאלה מה פירוש? בכל מקרה, השם מסופר שהשבו חכמים וחשבו, שיש איזה אילן מסוים, שמתחתיו כל הציפורים וכל החיות וזה מאושרות. שזה הכוונה, יש שכל שבו כולם טוב להם תמיד. אבל אז הם חקרו, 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 וגילו בשלב כלשהו, כאילו מה הם אמרו, בוא נלך, בוא נתקדם, מדרגה לדרגה וכו' וכו'. אז בסוף איך שהם התקרבו, פתאום רואים שהאילן נמצא מחוץ למקום. עכשיו איך תגיע מחוץ למקום? אתה לא יכול להגיע מחוץ למקום, אתה מחוץ למקום, אתה יכול להגיע למחוץ למקום, אתה יכול להגיע בתוך המקום, בקצה. אתה צריך לצאת מהמקום, איך אתה יכול לקפוץ מחוץ למקום? ואז הקבצן אמר להם, אתם חושבים שיש לי גיבנת על הגב, ואני יש לי כזה כוח שאני יכול להרים את כולכם מחוץ למקום. אתה מבין? עכשיו, מה הכוונה? הכוונה היא שבאמצעות העצות והשכל של מה שאני מסביר לך, אתה יכול לצאת מהמקום. אם תרצה, אם אתה רוצה להישאר, אם ימאס לך, אני מסביר לך, אתה יכול לצאת. כי, זה, כי אם לא תרצה לצאת, לא תצא. יש לך עדיין לאחז, אחיזה. זה הרצון העז. זה לא הרצון, תבין, זה סבל, זה עונש, זה עונש. אני חייב תשוקה לזה, לא, צריך רצון גדול בשבילה. רצון העז לצאת. כן. זה נכון ולא נכון. בוא נניח שבן אדם אומר, עזוב, אין לי רצון, מה לעשות? אני אומר, אין לי רצון עז, מה לעשות? תשובה, אכול כפי יכולתך. מה זאת אומרת? קח את הרצון הקיים שלך, ותצמד למה שאני מסביר. כי זה יבטל לך את הבחירה. זה יביא אותך למצב שלא תצטרך יותר רצון חזק, כי זה ינטרל לך את כל הרצונות. לדוגמה, אתה אמרת, חודש אחרי שעוברים דירה,
מגלים שזה אותו דבר. ומה אמרתי לך? זה בגלל שאתה טיפש, אל תיפגע, אבל זה האמת. אתה חכם שלא יודע שהוא חכם, בסדר? אני אעשה את זה יפה. אתה חכם שלא מבטא את החוכמה שלו. אמרתי לך שאם היית יותר חכם, אז עוד לפני שהיית עובר דירה, היית יודע שזה לא יעזור לך. עכשיו, ואז היית חווה את זה אחרת. ואם כל דבר שהיית עושה, לפני שהיית עושה אותו, היית מרגיש שהוא לא ייתן לך כלום, זה פשוט היה מנטר לך את הרצון לעשות. אז הרצון האחרון שהיה נשאר לך, זה רצון להיפטר מהרצון. תבין? עכשיו, זה רק עניין של שכל, רק שכל, קצת שכל בראש. איפה קונים את זה? מה ההבדל? למה אחרי חודש אצלי? מי שרוצה שכל, אני מוכר. תסתכל, מה ההבדל? למה אחרי חודש גילית שלעבור דירה זה לא נותן שום דבר? כי אז היה לך יותר מידע. לפני חודש אמרת, אולי יהיה לי טוב. אבל אחרי חודש יש לך עכשיו את כל המידע, ואת רואה שזה לא השתנה. זאת אומרת, זה פונקציה של מידע. זאת אומרת, שאם לך יותר שכל, היית בראש, עושה רגע, מגלה שזה לא נותן כלום. כן, לכל דבר יש חסרונות. נכון, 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 אבל זאת אומרת, אני בא להוכיח. מה שאתה רוצה לא נותן אתם רגע? בואו נתעכב קצת על התהליך הזה. אני עכשיו עברתי דירה. אני חושב, רוצה לעבור דירה. תעבור דירה, כן. מה זה נתן? עברתי דירה. אוקיי. למה עברת דירה? יש לי נופת יותר. כי אני צריך שיהיה לי... יש פה בארץ... תנאים בסיסיים. תמיד יהיה נוף יותר טוב. זה ברור. גם תנאים בסיסיים זה לא נכון. למה הקונספט של התנאים הבסיסיים הוא לא נכון? כי יש כדורים טוב, כדי להיות מאושר, לא צריך הרבה, צריך גם מה שצריך. אז זה אף לא נגיע מה שאתה צריך. אתה צריך, הסיבה שבן אדם אוכל, זה לא כי הוא צריך לאכול. זה לא שהוא רוצה לאכול, ורוצה הוא תמיד רוצה. אתה אוכל לא כדי להיות בריא. אתה אוכל כי אתה רוצה להיות בריא. ואת הרצון... אותו דבר, לא משנה, זה לא משנה, זה מה שאני אומר. והרצון אף לא נגמר לך. הרצון אינסופי. לכן לא שייך להגיד, אם יהיה לי את מה שאני רוצה קצת, אז זה מספיק. זה לא נכון, כי אתה תמיד רוצה, תמיד יש יותר. אז למה לעבור דירה? דוגמה, דוגמה, גם אחת אחת. זה יעזור לו לעבודה שלו, לדוגמה. למה לעבור דירה? מה זה ייתן לו שזה יעזור לו לעבודה? מה זה ייתן לי? גם לא תהיה מרוצה. כן, כן, מה כן, מה זה ייתן לך? תצליח אותה בעבודה, מה זה ייתן לך? לא, יש לי עכשיו מקום, עברתי דירה, יש לי חדר לעבודה, יש יותר מעבודה. בקיצור, אתה עובד יותר קשה. כי פעם לא יכולת לעבוד, צריך לצאת להפסקות. עכשיו אתה אומר, עכשיו אני יכול 20 שעות לעבוד רצוף. לא, בוא נגיד ככה, ניתן לך תשובה בנניח, כאילו. אז היה לי חדר לעבודה שהוא מטר על מטר, עכשיו יש לי חדר שהוא... מה זה נתן לך? אוויר, נעים, יותר נעים לי. אוקיי, ומה זה נתן? שאלי נעים. למה זה נעים לך יותר? כי... כי... כי אתה נושם יותר טוב. כי אתה נושם יותר טוב. מה לעשות? שכמה שלא תנשום טוב, תמיד אתה לא נושא מספיק טוב, כי אין לך מספיק חמצן, תמיד. ונניח שיחברו אותך למכונת חמצן. לא, אני אומר שתמיד יהיה יותר טוב. אם אתה בכוך, אין לך חמצן, אבל גם אם באוויר אין לך חמצן מספיק, כי תמיד חסר חמצן. אז אני ארגיש שניקח משהו שהוא לא אוויר, כי משהו מעביר לא מסתדר. לא, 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 בוא ניקח את האוויר, נגיד שיחברו אותך למכונת חמצן, יש לך אין סוף חמצן. זאת אומרת, הצלחתי למצוא חדר, חמצן. כן. יש חדרים שהם עם חמצן, שאחר כך חמצן. אני רוצה לגרור, שיהיה לי נעים, יותר נעים לי, לא יודע. מה שאתה רוצה, קר. לא, אוקיי. אחר כך זה מספק אותך? לא. אז אם זה, אני קיבלת תשובה. אז אתה אומר, כן, אבל זה לא סיפק אותי הרבה. עכשיו אני לא מסופק קצת. כן. אז בוא נבדוק, כמה זמן ייקח לך לא להיות מסופק הרבה? שבוע, שבועיים. בסדר, אז עוד שבועיים אתה תהיה במצב הקודם. נכון. אז להתאמץ כל כך קשה בשביל שבועיים? אז למה להתאמץ? זה מה שאני שואל. אוקיי. זה מה שאני שואל אותך. אז למה להתאמץ? למה לעשות? זה מספיק טוב. אז למה לעשות? כן, טוב. אתה אומר, טוב, אולי בשביל שבועיים. הבעיה היא שככל שאתה יותר חכם, אז למה להתחיל להתקצר? אוקיי, בסדר, אני מבין את זה. אז למה לעשות? זה מה שאני שואל אותך. למה לעשות? אבל אתה אומר... אתה עושה לדוגמה, בכל אופן. אני טיפש אולי. זה לא מצדיק. אל תסתכל מה אני עושה, זה לא מצדיק. אני חי כמו טיפש, אני עושה הפוך מכל מה שאני אומר. לא, אני חייב להיות דוגמה אישית, אין דבר. לא, אתה חייב, אני לא חייב. אתה חייב שיהיה לך דוגמה אישית. אני לא חייב להיות, אני לא חייב להיות הדוגמה האישית שלך. אתה
אתה רוצה דוגמה אישית, אתה צריך, בשביל לא דוגמה אישית, אתה צריך... למה אתה נושם? תקשיב. אני נושם, למה אני נושם? תגידי לי למה... אני לא יודע, זה מה שאני שואל. אני מבין למה זה קורה, אתה לא מבין למה זה קורה, זה ההבדל. תקשיב, אתה רוצה דוגמה אישית, בשביל דוגמה אישית אתה צריך לראות כל מה שיש לי בראש, תוך כדי מה שאני עושה, ואחר כך ללמוד מזה. כמו השולחן, בחוץ זה שולחן, בפנים זה כלום. בחוץ זה נפרדות, בפנים זה אחדות. אני אוכל, שותה, יושב, מתקדם, מתפתח, כל שאר הסיפורים. למה? כי אני רוצה שיהיה יותר טוב. אתה אומר, אוקיי, אני מבין, שבצד אחד... אבל אותי, אף אחד כמוני לא יכול להביא להרצאה. זה ההבדל, הבנת? שום לצד כמוני בעולם, סתם, זה לא לצד, תלוי תמיד ביחס למי, אבל אף אחד לא יכול ללמד אותי איך להתפטר מהרצון. למה? כי אני לא רוצה להתפטר מהרצון. זה ההבדל הקטן בינינו. אוקיי. אתה רוצה, אני מסביר לך איך, אבל אני לא רוצה להתפטר מהרצון. אותי אף אחד לא יכול להגיד לי, טוב, בוא נסביר לך איך להיפטר מהשכל. לא רוצה להיפטר מהשכל, רוצה את השכל. לא רוצה. בוא, אף אחד לא יכול להסביר לי איך שיהיה שני אני יהיה אחד. כי אני לא רוצה שיהיה אחד, אני רוצה שיהיה שניים. אני טוב לי בנפרדות, לא רוצה אחדות, לא רוצה להיות באחדות, לא מעט אחדות. כן, אתה בא במקום ש... וזה לא אכפת לי. זה ההבדל הקטן, מבין? רק שיהיה לך את זה, לא תרצה את זה, זה כל הרעיון. כשזה יהיה בתוך אחד תמיד, אז לא תחפש את זה. הבנתי. מה הוא? מה הבנת? לא משנה, זה בסדר, זה מלא תובנות. כן, מה הבנת? אני הבנתי שכשאתה מגיע למקום, כשאתה מגיע לנקודה הזאת, שאתה צריך לעבור אותה, אז שום דבר לא משנה. לא שלא משנה, מצד אחד. מצד אחד. מצד שני, בשכל השני שאתה פה, השכל נקרא לו השכל התחתון, אתה תתנהג כרגיל. לפי, לפי גאון, לפי זה, כן. עכשיו, למה לא מתנהג אחרת? למה דווקא בשכל הזה? כי זה מה שבא. עכשיו אומרים, לא. עכשיו אומרים, כדי שיהיה לך מה לשאול, כי מתנהג בשכל אחר, למה דווקא בשכל הזה? כן, זה השכל, זה לא משנה. יכולתי לבחור שכל אחר, אבל זה אומר, למה דווקא שכל אחר? זה כרגע השכל, זה לא משנה. אין לזה משמעות. זה צמצום. מבחינתי זה שיש צמצום זה טוב. זה לא משנה צמצום כזה או צמצום אחר. לא שהוא צמצם את עצמו, אתה צמצמת את עצמך בעצם. לא, אתה מדבר על אותו אחד. אני יודע, בסדר. הוא, שזה אתה, אני, העליון, צמצם, עשה אותי ואותך, עושה אותי ואותך עכשיו. אז זה, הוא צמצם את עצמו. זה אתה מצמצם את עצמך להיות מי שאתה. הבנת? צמצם. מה הבנת? אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? כן, שכולנו זה אותו דבר. כולנו צמצם את עצמנו, לא פה... מצמצמים כרגע. כרגע. זה לא שאלוהים צמצם את עצמו. לא, לא, זה לא עברתי, זה תמיד בהוויה. כרגע אתה כאלוהים יוצר את עצמך כנפרד. כן. אתה חווה את זה? לא, אם הייתי חווה את זה, לא הייתי חווה את זה. לא, היית יושב פה. אבל זאת אומרת, כשהולך לך נגד רצונך, אז לא יכול ללכת לך נגד רצונך. תרכז, יכול, נגיד שאתה חווה את זה, יכול להיות דבר שיהיה נגד רצונך. נגד רצונך, כצמצום. אבל בגלל שאתה יודע שזה אתה עושה את הכל, אז זה לא נגד רצונך, כי זה אתה רוצה. כן, זה רק כאילו. זה הפוך. כן. שניים, וגם אני רוצה את זה, גם אני רוצה שיהפוך. אבל זה יכול להיות שקי, אבל אתה יכול להגיד שאתה חושב, שאני חושב שאני רוצה את זה, אבל אני לא רוצה את זה. ולכן לא תרגיש את זה. אתה שולט בעניינים. ואז לא תרגיש את זה. אם תשקר את עצמך ותגיד, טוב, מה עכשיו אני אגיד שאני רוצה את זה, אתה לא תרגיש את זה. אם זה נכון מה שאמרת, אם זה לא נכון, אתה לא יכול להרגיש את זה, כי זה לא נכון. כי אתה צריך לשקר, והשקר תמיד יהיה ספק, לא נכון, לא נכון. מה זה שקר? השקר גם ככה, והאמת זה אותו דבר, לא זה. אם מה שאמרתי זה אמת, ותבין שזה אמת, אז תחווה את זה. זאת אומרת, זה לא עניין של לשקר את עצמך, זה לא מה עכשיו אני אגיד שאני רוצה את הכל, זה לא יעפות לך. הבנת? לא הבנתי את השורה הפעם. הוספנו שאם בן אדם ישקר את עצמו, להגיד, טוב, עכשיו כל מה שקורה, להגיד שאני רוצה את זה. שזה רצון שלי. אם הוא לא באמת מבין את זה, בדיוק, למה אני רוצה את זה, איך אני רוצה את זה, מי אמר שאני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה ככה, למה אני רוצה את זה ככה, עד שהוא לא יסתכל על זה מלמעלה, אז הוא לא באמת, הוא רק יכול לדמיין שהוא רוצה. לא באמת הוא חווה את זה. כמה רצונות יש בעקרון יש לך אין סוף רצונות, את כל הרצונות האפשריים בפוטנציאל, ובכל פעם מתבטא רצון אחר. האם יש לנו... האם יש שורש... זה
זה משהו ששמתי לזה. ולכן הרבה אנשים שאומרים, אני כבר לא רוצה את זה ואת זה, זה לא נכון. כי בפוטנציאל, כולם יש להם את כל הרצונות. כן, אבל אם אתה פותר את הבעיה של הרצון הטוב, שיהיה לך טוב, אז אתה פתרת את כל הרצונות, מה תתעסק עם כל הרצונות בעולם? אחר כך, עדיין, עדיין שאתה חוזר לשכל התחתון, יש לך את כל הרצונות, וכל פעם מתבטא רצון אחר. לא, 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 לא נפרק את עצמי. כמה רצונות בתוכו האדם רוצה? כן. רצון אחד, הוא רוצה להפסיק לרצות, רוצה שיהיה לו מה שהוא רוצה תמיד. ושזה בעצם, בשביל זה, אני עכשיו מבין איך בן אדם, זה בעצם להכיר, להכיר בזה שאתה רוצה כל דבר וכל תנועה קטנה שלך, בעצם אתה רוצה שיהיה לך טוב. כל מילימטר. זה שכל פשוט, מי שלא מבין את זה הוא עדיין פרימיטיבי. זה שכל פשוט, אבל זה לא כל, אז אני אומר לך שיש לנו שרוב, בוא נגיד שרוב האנשים בהתחלה מתעקשים על זה, ונשארים אחוזים מאוד גבוהים שעדיין מאמינים שהם עושים כמות וכמה דברים בשביל משהו שהוא לא בשביל להרגיש. כן, אלטרואיסטי. לא, זה לא בשבילי, זה בכלל בשבילו, אני בכלל רוצה לעזור לו. זה אנשים טיפשים מאוד גדולים. הם נאחזים. בסדר, אנשים מסכנים. נכון. צריך לרחב עליהם. אני לא רוצה כזה סיכום. אבל... כמו נגיד, הגאוותנים האלה שחושבים שהם יותר טובים מבהמה, אומר, מה, אני בהמה? לא בהמה, אני בן אדם. אני עם הנבחר בכלל, בכלל הוא עם הנבחר עוד. זה, צריך לרחם, לא כולם זכו לקבל שכל, יש תינוקות שנשבו. נכון? יש תינוקות שנשבו, גדלו במערכת, לא, שכל נדפק, סיממו אותם. שאלות? יש, אבל לא לך. מה השאלה? למה לא לי? נו, אני שואל. לא, אני שואל את עצמי, מה? דבר, תעלה, תעלה. נו, תעלו מה שאלה. תעלה, לא, זה תהליכים מצליים. אתם? ובנימה אופטימית, אתה רוצה משהו? דבר. כי אחר כך, הרי אחרי שנסיים, הרי יבואו השאלות. נכון. הרי תמיד באים השאלות. אז רצוי שהשאלות יהיו בשביל להבין ובשביל כולם. נכון. כן. זה חוזר למה שאני אמרתי מקודם. אם נניח אני אומר לעצמי שאני רוצה משהו, ואני מכוון את עצמי לעשות את זה, אני מתחיל, פתאום, כאילו איזה משהו משתלט עליי, ואני עושה משהו אחר. מי איזה רצון אחר שפתאום צץ? מאוד פשוט. משפחת. אוקיי, מה השאלה? שאלה למה זה קורה? לא למה זה קורה. אני לא מצליח להבין איך זה... שאני רוצה משהו ולא קורה מיד, למשל. עוד פעם, איך זה? שאתה לא עושה את מה שאתה רוצה? כן, אני רוצה משהו לעשות. אל דוגמה, תן דוגמה. למשל, ללכת לפאב, לשתות משהו. אתה רוצה ואתה לא עושה את זה? כן. כי בתוכך אתה איש אמת. לא מספיק, כי מספיק היית הולך לפאב, או שלא היית רוצה ללכת לפאב. היה סנכרון בין הרצון לבין העשייה. עכשיו, בגלל שאתה איש אמת, אתה בתוכך יודע שזה לא באמת עשה אותך מאושר, זה לא בשביל מה להתאמץ. לכן אני חייץ אני... מה לך רצו לעשות מה? זאת אומרת, אבל מה זה ייתן לי? זאת אומרת, לא רוצה, בוא נעשה משהו אחר. נכון, אבל אז אני מתפסקל כאילו, מה, לפחות הייתי עושה. אבל אתה בתוכך יודע שגם תעשה לא תהיה מאושר. נכון. וזה לך צבים לעשות. ואיך קוראים לזה? דחיינות? לא, איך קוראים לזה? אם אתה מפסיק לאור את הדברים שאתה כבר עושה, זה קורא לזה כאילו חלק מהתסמינים של דיכאון. אבל זה האמת. זה האמת, זה נכון. חלק מזה זה גם פחד שיש לי. אלוהים אוהב את מה שהוא עושה. עד שגם הוא לא אוהב את מה שהוא עושה. כי הוא לא יכול להשיג יותר טוב, אז איך הוא אוהב את מה שהוא עושה. פסיכיאטרים הם בדיכאון. לכן הם מפחדים להיות בדיכאון. גם שהוא שמח בפנים, הוא לא מפחד להיות בדיכאון. בכל מקרה תצמד לאמת. תצמד, יכול להיות. אלוהים הוא אצלו כל אחד, ואף על פי כן שניים. יכול להיות. בכל מקרה, תצמד לאמת. תבין, הקטע הוא שהבן אדם, בגלל שהוא שקרן, אז הוא משקר את עצמו, אומר, טוב, בן אדם נגיד אומר, אני לא אוהב, אין לי חשק לחיות. אז מה הוא אומר, טוב, מה אתה אוהב לעשות? מה, כאילו, מנסים להמציא לו משהו להאחז בו. אבל זה לא האמת. הסיבה שהוא לא אוהב לחיות, זה בדיוק בגלל הברוך הזה שמנסים להלביש עליו רצונות שלא נותנים לו שום דבר. לא נגיד שלא רוצה לחיות, נגיד שהוא פוגש אותי דוגמה, אז בוא תקשיב, בוא תבין משהו עקרוני. יש לך רצון, הרצון הזה הוא ככה וככה, בוא תבין פה משהו עקרוני, זה לא סתם טוב, מה אתה, בוא תעשה דברים שאתה אוהב. אבל זה לא ממלא אותך, זה לא זה סתם, אתה רק מעביר את הזמן עד שאתה מת. בדרך שובל, וגם מתאמץ בשביל קצת הנאה, ואם יש לך שכל זה גם לא נהנה.
אתה תמשיך את השאלה שלך, אז מה השאלה? מה אתה, מה לא ברור לך? הרבה פעמים זה לא בגלל ש... לפעמים אני יודע שזה לא יעזור לי, אבל לפעמים זה כל מיני פחדים מוזרים למיניהם. נניח, האוכל הזה לא בריא, או... נכון, זה אותו דבר. לעבור לצד השני של הרחוב לבחורה שמצאה חן בעיניי איזה טיפשי, כאילו מה היא תגיד, מה יגידו, מה זה, כל מיני... תתרכז, אם היית בטוח שזה יעשה לך טוב, היית עושה את זה. אתה לא בטוח, זה לא שווה את המאמץ. אם היית בטוח שאם תאכל את האוכל הלא בריא הזה, תהיה מאושר, היית אוכל אותו. טוב, אז אם היית בטוח שאם תאכל את האוכל הלא בריא הזה, הוא יעשה אותך מאושר בשלמות לדקה, ואחר כך תמת, גם היית אוכל אותו, גם שווה לאכול אותו. שווה ליהנות דקה באמת ולמות מאשר לסבול 70 שנה. אלא מה, שאתה יודע בתוכך, זה גם לעשות לך מאושר. אז אני אבל נותן לך אוכל שאם תאכל אותו גם תאמושה, גם תחיל אחר כך עוד. את זוכרת את השאלה? לא, הוא צריך להגיד, הוא צריך להחליט. לא, אל תפחד, דבר. תבין, ככל שיש לך יותר שכל, ככה אתה מחפש דברים שהם פחות שינוי בחיצוניות. נגיד, להכיר מישהי זה שינוי בחיצוניות בעיקר, זה לא שינוי בתוכך, זה שינוי בחיצוני. תהיה ככה, תהיה ככה. לשתות שם, זה... כל שני חצוני. בכל שיש לך יותר שכל, אתה מחפש יותר לשנות בתוכך משהו, לא לשנות בחוץ. נכון, אבל אז עדיין יש את מדי פעם, הפרפרים האלה, אוי, למה זה, למה זה, למה זה, כאילו... יש בתוכי איזשהו גרעין ש... כמו ששאלת אותי קודם, בכל דבר יש חיסרון ויתרון. דוגמה, תן דוגמה. נגיד אתה נגיד רוצה להכיר מישהו דוגמה. כן. אתה אומר, אין לך כוח ללכת אליה, אוקיי? תן לך דרך קצרה, מאוד פשוט. תשאל את עצמך למה אני רוצה להכיר אותה, כי אם אני אכיר אותה ותחייך אליה, יהיה לי יום יותר נחמד. עכשיו תציב אתגר. דמיין שהיא מחייכת עליך, אבל שהיא תמיד מחייכת עליך, עכשיו תנסה להגיע לתחושה הזאת תמיד, בלי להיות תלוי בבחורה, ואז אתה לא צריך להתחיל איתה, והיא לא יכולה להגיד לך לא, ולא יכולה להגיד לך שום דבר. מה הבנת? הבנתי ש... אל תהיה לוזר, אל תגיד אני לא יכול להשיג אותה. תשיג את הפנימי בכלל. כן, כאילו להבין על איזה רצון הצורך הזה בא, המעשה הזה בא לענות, ולראות איך אני יכול למלא את הרצון הזה. בדרך יותר גזולה. כן, בדרך שצורכת פחות משאבים. נכון? כל דבר, גם לאכול, זה כדי להיות שבע. איך אני יכול, למה בן אדם אוכל? כי הוא רוצה לאכול, נכון? למה הוא רוצה לאכול? כדי להרגיש שובע, משהו שמלא אותו, הוא מטר, כן, אומר, לפחות משהו אחד מסביע אותי. תבין, לפחות זה נותן לך תחושה שאתה שבע. לכן אנשים משמינים, כי הוא מחפש את תחושת השובע. אבל אם לדוגמה היית מאמין שהכל טוב, אז היית תמיד שבע, אז לא היית צריך לדחוף אוכל. מהצד של האחדות, אתה עדיין יכול לרצות לזלול בשכל הקטן. אתה הבנת את התשובה? מה הבנת? תסביר. הבנתי שה... ושנייה, ומה שאנחנו עושים עכשיו זה נקרא מדיטציה. זה מדיטציה אמיתית. מתבוננים. למה אני רוצה את זה? מה אני מחפש? מה זה ייתן לי? מה זה? כאילו אתה מתבונן דרך אנשים. לא דרך אנשים, דרך... הוא טריגר. אנחנו יכולים לעשות... הוא בסך הכל חושב בכל. הוא בסך הכל חושב בכל. עכשיו, הוא יחשוב על זה שעה, דוגמה, היא קודם ממש אין למה לשאול. עכשיו, פתאום שהוא מדבר, קפץ לשאלה, איך יכול להיות? כי השכל שלה התפתח, יש לה עוד שאלה. עכשיו, נגיד שאני אתן לה תשובה, היא תחשוב על זה, תחשוב, תחשוב על זה, עוד שעה, יש לה עוד שאלה. מעלה לי כל מיני... בא, הנה גם אתה, פתאום עליך עוד משהו. לא, לא, זה פשוט כל מה שאתה אומר, זה פשוט... זה אמת. מתלוא, זה מתלבש לי פשוט על כל מיני דברים שאחרים, פשוט הם לא מבינים למה. קוראים לזה אמת דרך כלל, אם זה מתלבש, זה האמת. לא, זה פשוט, נראה לי, הבעיה היא הרבה פעמים שיש אמת אחת, כן, משהו אחר. אבל יש. יש אפס. יש אחת. לא משנה. יש, דווקא. כי אני מנסה לפרוח שזה, אני אומר יש. למה? כי בסוף יש אמת אחת, מה זה אמת? אחת. אחת. אז אמרתי, יש אמת אחת. אז אתה חושב שיש אחד? רק אחד. אז יש כמה. יש עצור. בקיצור... אם היה רק אמת אחת, לא היה עוד דברים. אם יש עוד דברים, זה סימן שהאמת היא לא אחת. אם המציאות הייתה נצמדת רק לאמת האחת, לא היה שום דבר שהוא לא אמת.
עצם זה שקיים משהו שהוא לא אמת, זה אומר שיש יותר מאמת אחת. עוד פעם, אם המציאות הייתה רק אמיתית, אז לא היה יכול להיות שקר. היא לא הייתה מאפשרת שיהיה שקר. אם אלוהים לא היה שקרן, אז הוא מביא לדתיים את המשיח. אל תצחק, אני מדבר ברצינות. הוא מתעתע בהם. הוא עשה להם את כל הפעלולים האלה, נתן להם את התורה שלהם, הם עכשיו ממשיכים ומבטיח להם עולם, בוא בסוף לא ייתן להם. רגע, זה שלא יימן עליהם. יש. איך הגענו לזה? תבדוק, מי ברא את העולם? מה שאני בא להגיד, שהמציאות היא גם שקרנית. אם היא לא הייתה גם שקרנית, לא היה שקר. המציאות בשורש שלה אין אמת ושקר. מה שדיברנו קודם, אין אמת ושקר בכלל. כשהיש והאין הם אחד, אין אמת ושקר. אין טוב ורע, נו, אז אין אמת ושקר, אותו דבר. לא קשור, לא, לא. כשהיש והאין הם אחד, אין אמת ושקר. אם יש ואין זה אחד, מה שייך להגיד שקר, מה שייך להגיד אמת. דוגמה, יש פה קיר? כן, אם אני אגיד אין קיר זה שקר, נכון? אבל אם יש ואין זה אחד, איך יכול להיות שקר? על מה שקר? איך שיקרת? איפה שיקרת? כן, מקודם. אבל כל מה שאתה מדבר על הבחוץ, זה רק פה. כן, אבל זה לא בגולגולת. אז איפה חשבת שזה? לא, בסדר. ברור. אני חושב שהכל זה בגולגולת. רבי נחמן אמר, דע, ששני אנשים יכולים לשבת בגן עדן, אחד ליד השני, כיסא ליד כיסא. הוא אומר, ואחד ייהנה מכל העולמות, והשני לא ייהנה בכלל. שניהם בגן עדן. למה? כי הוא אומר, כהנה, נמצאת פה. וזה בעצם רבי נחמן רצה לשלול את הקונספט של גן עדן, שזה כאילו מגיע לאיפשהו. אז אתה אמור לתוכך להבין משהו, זה לא אחרי שתמות, מה אם שעכשיו או אחרי שתמת. הגן עדן, רבי נחמן אמר, זה ההבנה שהכל אחד. תבין אם זה יותר, אתה חווה יותר את הגן עדן. איך אפשר להבין אם זה יותר? איך? יש משהו שאתה מבין אותו בחיים? כן. משהו שאתה מבין אותו יותר מדבר אחר? לא, זה תמיד דבר אחר, כן. כן, דוגמה. אבל אפשר להבין... דוגמה, אתה מבין פיזיקה גרעינית? קצת. קצת. מבין אמנות לחימה? המון. לא, אוקיי. יותר ביחס זה, אתה מבין יותר. כן. איך אתה מבין יותר? כי התאמצת יותר להבין. התעסקת בזה יותר. עכשיו הבנת איך מבינים יותר. לא, אבל זה לא על אותו נושא, אתה דיברת, לא? כל נושא, אתה אמרת איך אפשר להבין יותר ש... לא, אני מדבר על אותו נושא. האם אתה יכול להבין, האם דוגמה, אחרי שפרצת את החומה, האם אפשר להתקדם שם ארוך? אם אפשר, אז לא פרצת. ברור. אני אסביר. לא, הבנתי. לא, אני רוצה להסביר, לא הבנתי. אוקיי. אני אסביר. יש קצה לשכל האנושי, שממנו אי אפשר להתקדם. שאי אפשר להתקדם. אבל למה אי אפשר להתקדם? כי אתה לא... כי אין מי שיתקדם, כי אתה לא קיים. אתה, באמצעות מה שאני מסביר, אם תתעמק בזה, אתה תגיע למצב... שהתודעה שלך לא תחווה את עצמה. שאתה לא תדע שאתה קיים. עכשיו, לאן אתה יכול להתקדם מכאן? אתה לא יכול להתקדם, כי אתה לא קיים. טכנית, אתה לא יכול להתקדם. אתה לא קיים. איך תתקדם? אין מי שיתקדם. אתה לא קיים כדי להתחיל לחשוב. אתה לא יכול אפילו לחשוב על מה שקורה לך. איך תתקדם? ובמנתם למה אני מדבר? זה משהו מאוד גדול, שכשאתה מגיע אליו, אתה לא יכול לשאול עוד שאלות. אתה לא יכול... זה נעלם הכל. אתה נעלם. עם השאלות, עם המחשבות, עם... אין, נגמר. אז אם אתה נעלם, חוויית המקום נעלמת, חוויית הזמן נעלמת, המשפחה נעלמת, האישה, הילדים, הצרות, הכל נעלם. אין כלום, אתה לא קיים, זהו. עכשיו, מי יתקדם? לאיפה יתקדם? זה לא שזה מגבלה טכנית שאי אפשר להתקדם. כאילו, זה לא קטע טוב, תקשיב, עד כאן אפשר, מכאן אי אפשר. פשוט, אתה לא קיים, אתה לא יכול יותר להתקדם. וההתקדמות שלך היא בעד כמה אתה לא יכול להתקדם. אתה פעם אחת מגיע לקצה שאי אפשר להתקדם, אוקיי? אז אתה חוזר, רגע, ואז אתה חוזר לעצמך. אז אתה עוד פעם מגיע לשם. עכשיו, הפעם השנייה שאתה שם, אתה כבר יותר לא יכול להתקדם. אז אתה עוד פעם חוזר. אז אתה פעם שלישית שם, אז אתה עוד יותר לא יכול להתקדם. אין, אין, אין. כלום, כלום, כלום. שלוש פעמים כלום. כמו אין סוף כפול שלוש. אז אתה עוד פעם חוזר לצמצום. אז אתה עוד פעם חוזר לאין סוף. עכשיו, ארבע פעמים אין סוף, חמש פעמים אין סוף. אז מצד אחד זה אותו חוויה, בשניהם הוא לא יכול להתקדם, מצד שני הוא עוד יותר, הוא יותר כלום. זה הקצה של מה שאפשר להגיע בעיקרון. הכל מובן. הכל מובן. עכשיו רק צריך לטפס. בדיוק. מה את רצית לשאול? כן. בקשר לרצון.
זאת אומרת, אני עכשיו צריכה להתרגל, כמו שאמרת לי, שזה לא, להבין שזה לא הרצון. לי אין בחירה, זאת אומרת, זה לא הרצון שלי. את צריכה לתרגל, לחוות את האמת. מה האמת? יש לי בחירה או אין לי בחירה? אני רוצה או מישהו רוצה עבורי? לא, את לא צריכה להתחיל להגיד אין לי בחירה, אין לי בחירה, אין לי בחירה, לא. האמת היא ש... מה האמת? תצמדי לאמת, אל תצמדי למחשבה מסוימת. כי אז זה אמונה. הבנת את האמת? אתה אומר שכן יש לנו רצונות. אני אומר, את עכשיו שאלת שאלה. לגבי להצמד לאין לי בחירה? זה מה שאמרת, נכון? טוב, לכן אין לי בחירה. אבל לא, את השאלה. את חובה את זה? האמת שלך היא שיש לך בחירה או שאין לך בחירה? מה האמת שלך? אני מבינה בשכל. אם עכשיו היו שואלים אותך, מה האמת? יש בחירה או על בחירה? מה היית אומרת? כאילו מישהו מאלץ אותי. אז כבר אין לי בחירה. עכשיו, את חובה את 24 שעות? לא. את צריכה קודם כל להיצמד לשכל שלך. להיצמד לאמת שלך. אם האמת שלך זה שאין לך בחירה, קודם כל תצמדי לזה בחוויה. אבל את צריכה לכוון משהו, אני לא... את צריכה רק לכוון מה האמת. מה את רוצה לכוון? את צריכה להתפקסס על מה האמת. מה זה מה האמת? יש או אין, אין לי ויש. יש או אין, יש או אין, יש או אין. בסוף תראי זה אחד. מה הבנת? שאני צריכה למצוא... אל תנסי להתמקד, אל תנסי למצוא משהו. אל תנסי למצוא, אל תגיד, אני רוצה למצוא ש... מה האמת? זה אחד או לא אחד? זה יש או אין? זה קיים או לא קיים? מה האמת? אני באמת שונה מהקיר, במה אני שונה? אולי אני לא שונה, אבל אני כן שונה. אז מה אני שונה? למה שונה? אבל אני צריכה לחכות לתשובה? את צריכה לחכות להבנה. רגע, אני שואלת במחדה, או מיד עולה השאלה הבאה? את שואלת, כל שאלה שאת שואלת מביאה לך הבנה. את שואלת יותר, את מבינה יותר. ואם אני לא, ואם לא עולה כלום? אז שואלים עוד פעם. אם לא עולה כלום, אני אחדד לכם. אני אחדד לכם. חזקה, תקשיב משהו. כי הרבה פעמים אתה שואלת... מה שהוא אמר קודם? נתקע בשאלה, משהו נתקע. כמו שהוא אמר קודם, שהוא לא מצליח להתרכז. אמרתי לו, יש רצון שאתה לא יודע להגדיר אותו. אין דבר כזה לא עולה כלום. לא עולה כלום פירושו, אני מבינה שמשהו אחר לא עונה. לא עונה, גם להבין ששאר השקרים לא נכונים, זה גם הישג גדול. אבל לא יודע. נגיד, אדם שואל שאלה, הוא אומר, אני לא מוצא את התשובה, זה גם חלק מהתשובה. למה זה חלק מהתשובה? כי יש מלא טיפשים שהיו מוצאים תשובה. אתה לא מוצא תשובה כי אתה חכם, ואתה מבין שהתשובה לא עונה. את הבנת אותי? גם להבין שאין תשובה, זה גם צריך שכל. נגיד, מי ברא את העולם? יש מלא טיפשים שיגידו, אלוהים. זה שאתה מבין שאין לך תשובה, זה התקדמות מאוד גדולה. כל פעם שאתה אומר, אין לי תשובה, אתה בעצם מבין שזה לא התשובה, זה לא התשובה, זה לא התשובה, זה לא התשובה, זה לא התשובה, עד שתבוא לתשובה נכונה. כשאת שואלת שאלה... אני אסביר. בפועל, זה נראה לך בתהליך שאין לך תשובה. זאת אומרת, שאלתי שאלה ואין לי תשובה. אבל מה שקורה באמת, זה שאתה פשוט, בתת מודע שלך מריץ מלא תשובות ושולל אותם. מריץ עוד פעם את כל התשובות האפשרות ושולל אותם. נכון. עושה עוד פעם סריקה על כל התשובות האפשרות ושולל אותם. רגע, איך שולל? זה קיר? אני יכולה לשאול. שולל, הכוונה, השכל שלך מבין שזה לא האמת. תגיד איזה שאלה. תשאלי את, למה שאני אשאל? אני אתן לך דוגמה, למשל אם אני שואל מי ברא את העולם, אז בשכל אני יודע שלא משנה איזה תשובה אני אתן, אני אשאל עוד שאלה, אז אני צריך לחזור לשאלה, לראות מה לא בסדר בשאלה הזאת. כאילו... אז אני אתן תשובה מי ברא את העולם, X, אז מה זה נותן לי? אני אשאל את אותה שאלה על ה-X הזה. זה לא ייגמר אף פעם, כאילו השלב הראשון... זאת אומרת שההבנה שאין תשובה, זה חלק מהתשובה. אני אסביר לך דוגמה. את נגיד שואלת שאלה. אוקיי, את שואלת שאלה ואת לא מגיעה לתשובה. תשאלת את השאלה. איזה שאלה? סתם דוגמה. למה אני חיה? שאלה, מה אני רוצה מעצמי? בסדר, את לא מצליחה למצוא תשובה. דוגמה מלא בשאלה פשוטה, אבל אומר, מה אני רוצה? הוא לא מצליח למצוא, מה אני רוצה? מי אני? מי אני? מי אני? הוא לא מצליח למצוא. זה שאתה לא מצליח למצוא, זה בכלל תשובה. מה זאת אומרת, זה תשובה? כי אתה בעצם מבין שאתה לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה.
יש מלא טיפשים ששומע, אתה שואל אותם מי אני, אומר לך אני זה, אני זה, אני זה. אתה מבין טוב יותר שאתה לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה. מה אני רוצה? מה אני רוצה? מה אני רוצה? שים לב שיש דילי בין השאלות, בין מה אני רוצה הראשון למה אני רוצה שני, יש דילי, אני אומר, מה אני רוצה? לא רוצה את זה. אז מה אני רוצה? לא רוצה את זה. אז מה אני רוצה? לא רוצה את זה, נכון? עד למסור עבור לך מה אתה רוצה. ככל שתבין יותר טוב שאתה לא רוצה את זה, אז מה שישאר זה מה שאתה רוצה. אתה אומר, הפוך, אתה אומר בהפוך. אם אין לך תשובה, אז אתה אומר בהפוך. משהו כזה, תסתכל. זאת אומרת, אלימינציה. אם אתה אומר, אם אין לך תשובה, אז בוא נסיים בעניין. רבי נחמן אמר, אם היו יודעים את כל הנמנעים של הדבר, היו יודעים את מהותו, למרות שלא ראו אותו מעולם. אם היית יודע על משהו, את סך כל הדברים שהוא לא, היית יודע מה הוא גם בלי לראות אותו. עכשיו בעצם הוא דיבר על אלוהים. אתה רוצה לדעת מה אתה רוצה? רוצה לדעת מה את רוצה? תעשי בדיקה מה את לא רוצה. זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה, זה אני לא רוצה. מה שישאר לך בסוף, זה מה שאתה רוצה. זה, האמת. מי אני? אני לא זה ולא זה. אז משתמשים בזה באופן הכי פשוט במבחנים. יש לך מבחן אמריקאי. מה, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. אתה לא יודע את התשובה, אתה לא יכול להיות. זה ממש לא. נכון, נכון, נכון. ובנימה אופטימית זו, התחלנו את ההרצאה של הפעם הבאה ותכינו שאלות, שיהיה לילה טוב. תודה. תודה.